Starting. תתחילו. אלה. שלום אלה, מה שלומך? איך היה המבחן? הוא אומר שזה לא היה. אלה התחילה לדבר, אנשים. בדיוק. היי, במשחק של Lost Mines of Endelver היא די פעלתנית, לא? Lost Mines of Endelver, זה דווקא משחק שאני לא נמצא בו, אני מאמין. לא, זה משהו ש... הוא קם במיוחד. מי שרוצה לעשות סיכום או משהו? לא יודע. יואל, בבקשה. אתם חושבים שאני זוכר מה קרה לפני שבוע? אתם טועים. ברור שאתה זוכר, יש לך זיכרון צילומי, לא? אני רק רוצה להראות, להגיד שאני נמצא, אני מפרסם את המשחק הזה גם בשרת של אבירי החוף, ואני מסתכל שם על קטגוריות המשחקים, והאחרונים שכנראה שחקו היו באפריל. זה ממש עצוב. זה כל כך עצוב. כן, אני לא יודע למה הם הפסיקו, הם דווקא היו ממש סבבה. זמנים וכוחות, אני מניח. אוקיי. אוקיי. יאללה, מי רוצה לסכם? אוקיי, ברחנו כל עוד נפשנו בגלל שאלון לא יכל לעמוד בכל הדרישות שציפינו ממנו. או שקר כלשהו, או שזה היה שחר שלא היה, נכון, שחר לא יכל לעשות כל מה שמצפים. ציפינו ממנו לעשות נזק, להיות אפקטיבי, לא מאוד אפקטיבי. אבל הוא לא עושה את זה, אז נאלצנו לברוח, כי ברוח הודיעה חדשה. שלום. וגם הגמד ברברי לא הופיע, אז היינו בנחיתות מספרית רצינית. היה לכם אצל. כן. שהוא הצליח להבריח את כולנו בצורה מאוד משעשעת. הלכנו, ישרנו, נחנו, ועכשיו אנחנו חוזרים עם כוחות מחודשים בשביל לראות כמה לא שינינו שום דבר באסטרטגיה שלנו, ואנחנו נברח עוד פעם. We are ready to die again! חבר'ה, יש לי כבר רעיון נהדר לדמות חדשה. אוקיי, אני רק רוצה להזכיר שכל העסקה שלכם לגבי מעבר ו... אספקה ושטח פתוח מקדימה ושכוח אפור יוכל להסרף אחריכם תלוי בלמצוא את מוירל ולהרוג אותו. כן, כן, אנחנו חייבים ללכת איתו מקום, אנחנו יודעים. וכרגע הוא פשוט, זאת אומרת ברחת ממנו וגם נראה שכל מה שפגש אתכם בדרך חזרה זה חומה של עצמות. אבל לפני זה היו כמה אנשים שרצו לעשות כמה דברים לפני שיורדים למטה? כן, הכנות. כן, היה לנו כמה הכנות לפני. אנחנו צריכים את שיר, אבל בסדר? כן, אוקיי. אנחנו נעמיד פנים שיר לנו כרגע. אז רגע, אז מינה, את מחזיקה את הטבעת עם השתי סיילנס, נכון? שנייה, אני נכנס לדמויות. מינה מחזיקה את הטבעת, ואני אגיד לך מה יש בטבעת כרגע. הנקודה היא שבשנייה שמתחיל קומבט היא וויילד שייפ, והיא יותר עליך את האצבע בלי הטבעת, כי היא ספגה אותה. אוקיי, סבבה. רגע, מה, שוב? ברגע שמידנייט נכנסת לקומבט, היא משנה צורה, ואז היא מראה לך את האצבע בלי הטבעת, כי היא ספגה אותה. אוקיי, כן. לא, אבל אנחנו צריכים את הטבעת בחוץ. אז אנחנו צריכים או שהעברה או משהו אחר. כן. נשמע יותר הגיוני שמישהו אחר יהיה לו את הטבעת. מישהו שיכול להשתמש בה אולי, זה יכול להיות רעיון נחמד. רגע, אתה באת עליי כרגע, רשמתי שאני אטונט כרגע ל-Ring of Spell Storing. יופי. אין לי שום בעיה איך שאתם מחליטים, רק תהיו עקביים בנושא. אוקיי. יופי, אז כמו שאמרנו, שחר אתה מחזיק את הטבעת, תרשום לעצמך מה יש בה. כן, אמרנו. זה שתי סיילנס ושילד, אם אני לא טועה. אלא,
you smash bad guy. Good. Smash. Do your best. מידן מסתכל. And flame sword. Use flame sword. מידן מסתכלת אליך ואומרת, אני יודעת שקשה להם להשלים אנגלית, זה שפה קשה בשבילהם להשלים של לא קייבמן, אבל זה מה שיש לנו להתמודד עם זה. Yeah, בגלל זה הסטרים מסומן כהיברו אינגליש. זה טוב. אנגליש. אני צריך את שיר בשביל חלק מהתוכנית, אז כאילו או זה או שקיירו, כאילו אני צריך להיות על מטאטא כלשהו. מה התכנון שלך? אני צריך להיות במרחק מסוים ממנו, 70 פיט בערך. יש לנו clock of displacement, מישהו זרוק אצלו? איך לא? זה לא אצל מידנייט? זה לא אצל מידנייט? אני צריך חפץ קסום לעשות עליו הטיון. יש לך מקום? יש לי מקום. חכה רגע. יש לי... רגע. יום הולדת? לא, יש לי Pearl of Power. יש לי Pearl of Power, Defense, Clock of Protection ו- Rod of the Pact Keeper פלוס אחד אם אתה וורלוק במקרה. לא, אבל Pearl of Power כן יכול להיות יריב שלי. מה? איזה Pearl of Power? אה, שלא. Pearl of Power. אני גם רוצה להראות לכם שאני שולף מדי פעם כרטיסים כדי לראות מה כבר נתקלתם, אז הנה אחד מהם. רגע, אעביר אותנו ל... כן. זה לא עמוד המפגר של קיירו? מה? אוקיי. כן, מוירל זה משך נפשם נחרים. מוירל זה הבחור שאנחנו הולכים לשם. מה עוד? זהו, כאילו יש לי את זה, אז אתה רוצה לקח את זה? אוקיי, זה סיפק לנו no information whatsoever על להרוג אותו. זה רק סיפר לנו משהו כאילו עליו. אנחנו כבר יודעים. כן, שהוא לא בחור נחמד. אבל בסדר, we will kill. זה כזה, you are fools if you want to try to work. שווה לבדוק מדי פעם מה אתם יודעים. אוקיי, בסדר גמור. אז יש לנו תוכנית, אבל חסר לנו שיר. כאילו, בוא נעבור רגע לתוכנית. אנחנו יכולים להתחיל, הנקודה היא שאפשר להתחיל, אבל... I say hit and run. לא, יש לנו את התוכנית השנייה שלנו, יואל. טוב. היי, השנייה, אני צריך לעבור לרשומות שלנו, לראות מה התוכנית השנייה. בוא נראה. פותחים את הפורטל, זורקים את הגמנדה, סוגרים את הפורטל ועוזבים. אוקיי, אוקיי, פותחים את הפורטל, מטילים עם לאר... הייסט עם לאר וזורקים את הגמת פנימה. זה אמור להיות מספיק. טוב, יכול להיות שאולי נצטרך באמת to hit, run, ולקוות שהוא ירדוף אחרינו כדי שנלחם רק בו ולא גם במינינים שלו. הבעיה שהוא רץ סופר מהר ובלי צל, אין לנו גם סיכוי לנסות to out run, פשוט לתפוס אותנו ישר. אני עובר על הלחשים שלי בינתיים. תראה, הנקודה עם המינינס שלו זה שהם גבוהים, אבל בנקודות מסוימות הם לא יכולים לעשות לנו יותר מדי בעיות, אז אנחנו באמת יכולים לעשות להם hit and run. הבעיה שהוא יכול לרדוף אחרינו. אוקיי. לכן, נשתק אותו, אז נוכל להשמיד את המיניין, ואז להתרכז בו. אוקיי. ערן, דבר ראשון, תתכונן לקונג'רית אלמנטל. אני חושב שכבר אמרת לי את זה. אוקיי, אני זוכר את זה. אוקיי, אז זה למה הכנתי אלמנטל. אוקיי, רק רציתי להיות בטוח. אוקיי, זה דבר ראשון. דבר שני... אנחנו מאבדים אנשים, לא מוסיפים אנשים. Oh no! מה קרה?
לאן אלה לך? תגידו, איבדנו צ'אט מסוים? כי אני רואה שיש Dungeon of the Magement רק out of character צ'אט. לא היה צ'אט שני? לא, כי אנחנו כל המשחק הזה מתנהל רק במפגשים ורק בשיחה. אז אין אין קרקטר. אני מטופשת. אוקיי. הבעיה שלי היא שחוץ מאלה נראה לי ואולי חוץ מעידן כולכם תכף שלושתכם, אוקיי? שלושתכם ארבעתכם למען האמת כל עולם בחרתם דמויות די מורכבות, זה לא משהו שאני סס לשחק בלעדכם, אז אני לא ממש רוצה... אילם בונה, יש לו את הקטע של בוא ננסה לעשות מובייל ולראות אם הוא לא מתפרק לי באמצע עם הקרקטר שלו, זה כאלה אני אקח עוד קלאס מזה וישים אותו. אין לי שום בעיה עם זה, פשוט בניתם דמויות די מורכבות שאני לא רוצה לשחק בשבילכם ולכן אני לא רוצה לשחק את שיר בלי אילם. טוב, לא, אני אשחק את שיר, אני יודע בדיוק מה היא תעשה. Eldritch Blast! סתם לא. יש יצור שמדבר... ביסט שמדבר דרוידית, איזה קטע? מה? מי? Awakened White Moose. Awakened White Moose? כן, הרגע גיליתי אותו ב... ב-Monsters. CR3. אוקיי, סבבה, אז אלון נתתי איתי באותו מטאטה. הבעיה שאני לא רוצה להתחיל את הקרא הזה בלי אילם כי אנחנו צריכים כל כוח שאפשר, אני חושב. בעיקרון כל ה-Awakened הם מדברים את השפה של מי שיצר אותם, וזה כנראה זה משהו מאוד ספציפי ל-Icewind Dale. Natural Evil, שזה מעניין לביסט להיות Natural Evil. כן, ביסט שאיבל זה מעניין. הוא יצור מיוחד. למה ביסט הוא איבל? הוא יצור יוניק כי הוא כנראה מבוסס אלק והוא יש לו יכולה של אווייקנד, הוא כנראה יצור מיוחד. CR4, בוא נראה מה יש לפולימורפים. מי שיכול באמת להרים טלפון לאילם? אני ארים אליו, סליחה. אני חושב על זה שהמונח להרים טלפון כנראה לקוח מהזמן שבו עדיין היה לך משהו להרים לאוזן, להרים את השפופרת, אבל עקרונית גם עכשיו, הטלפון הוא משהו אחד, אתה מרים אותו ואתה... זה, לא? קצת אחרת, אבל אפשר להגיד. זה כמו שהסימן של הסייב. אז באמת שאלה מעניינת, אם אומרים לכם, אם אומרים לכל אחד מכם תעשו פנטומימה של כאילו אתם מדברים בטלפון, איך הייתם עושים את זה? אני רואה מה שאחר עשה. זהו, שמישהו עשה איזה סקר כזה ומה שהוא מצא זה שרוב האנשים בני 35 המעלה עדיין עושים ככה, אבל הצעירים יותר פשוט ככה. כאילו משחקים, כאילו משחקים טלפון סלולרי, במקום מה שזה לא יהיה. אני צריך משהו שעושה את האפקט של... אוקיי, הוא מגיע. אוקיי. זימנתי אותו. תבזבז ספייסלוט. תרשום שתמשת... רגע, שחר, תרשום שתמשת בספייסלוט. עד שהזימון שלך יגיע כי זימון לפחות 1 מינית. לא, זה משפט קסום, הכל בסדר. טלפון סלולרי, חפץ קסום, כן. קאסטינג לא חשוב לחפץ. שיחקתי ביום שבת עם מאט מלסון. והוא בא ושיחקתי מידנייט, והיה לו איזה מפלצת של בולת מדיום and small creatures. משהו מפלצתי מרושע כזה. ואז הגיע התור שלי, ראונד ראשון, ואני כזה... אוקיי, midnight is running towards the monster, אוקיי? 20 פיט היא במנסטר, 15 פיט היא כבר במנסטר, what do we do? pass the monster and
keep running under the monster. You provoke attack of opportunity. אוקיי. הוא מגלגל, אני מגלגל אתלטיק 12, זה מידנייט כאילו. הוא בולע את מידנייט. So what's your plan? הוא עשה את הנזק שלו, אוקיי? Now that I'm inside, I'm safe and sound. הנה, yeah. So that's your action? No, bonus action, fire elemental. Action, I'm attacking because I'm not restrained. מה אתה עושה לי כזה? כן. אתה יודע שיכולת להפוך לפייר אלמנטל עוד לפני שהיית בתוכו, כן? כן, אבל אז... אבל אז אתה לא מובטח לך פגיעה או משהו. רגע, אבל פייר אלמנטל הוא לא גדול, הוא לא אמור להציע אותך? זה huge creature וזה large creature בתוכו, הוא יכול להכיל, וזה היה כל כך מצחיק לראות את הפרצוף של מה... השאלה היא, זאת אומרת, מה היה ניסוח? זאת אומרת, שהוא בולע יצורים של שמאל למדיום, או שיצורים של שמאל למדיום תחתיו restrained? הוא בולע אותם. אני עשיתי פרובוקת הקוף הפוטניטי בכוונה שהוא בולע אותי. הוא בולע אותי! השאלה היא אם זה שהוא בולע, זה שאתה משמאל הפכת ללארג', האם זה אוטומטית אומר שאתה לא restrained? לא, פייר אלמנטיה לא יכול להיות restrained. אה, נכון. נכון, זה immune to restrain. נכון, you can't restrain. He did what? יש להם מזל יול שאתה לא נמד חלק מהקאסט של קריטיקל רול, כל הקרבות פשוט היום מסתיימים ממש ממש מוקדם ואנטי קליימטי. כזה, מה יואל משחק? זה כמעט אנטי קליימטיק כמו שהיה להם מישהו שפשוט היה עושה הולד מונסטר לרוב המפלצות שלהם בסטרים. למרות שעכשיו איך קוראים להם? ברח לי את השם של מוירל? מוירל לא, לא אבו ממייג' קריטיקל רול, לא, טרוקי, מקריטיקל רול מי? הדמויות? לא, נו איך קוראים לה? הדמויות או השחקנים? מרישה, ג'סטר. ג'סטר, קיצר, זהו, שג'סטר עכשיו ממש אוהבת פולימורף. לא ניתה. סורי, אני כאילו... לא, ריילי התחילה סוף סוף לחשוב מחוץ לקופסה. כאילו היא כזה, פולימורף, זה כזה. מהמפגשים שלנו, נה שנייה בשביל להתחיל לחשוב. עכשיו, זהו, ואז אתה מגיע ל-Legendary Saves, או לדברים וויזדום מאוד גבוה, ושחר, הקטע הוא, אם אתה עושה משהו, אם יש לך טקטיקה, אוקיי, אם יש לך טקטיקה טובה, סבבה, אם יש לך טקטיקה שולטת, אז מה שאני עושה, זה מנסה להראות לך את המקרה שבה זה לא עובד, ואז תחשוב על הרגליים. זאת אומרת, אם אתה מוציא לעצמך טקטיקה מגניבה, אני לא אמצא משהו שבטל אותה לגמרי, אני לא אמצא דרך להפוך אותה לא כיפית, אבל אני כן אנסה למצוא את הנקודות מסוימות שבהן זה לא עובד בדיוק כמו שאתה מצפה כדי שלגרום לך לחשוב יותר על הרגליים. אני כן אגיד שזה שאתה סובר מלא אינספיריישן, וכן אני מעלה את זה שוב, זה כן משהו שזה פוגע לי בכל המרכזית. אוקיי, תשתמשו באינספיריישן שלכם. אני משתמש. הם משתמשים. יש רוב הקופה, יש להם 2, אולי 3, לא 7. אני בינתיים 0. אני משתמש בכל האינספיריישן שלי. אני כאילו מקבל אינספיריישן ובזבז אותו. לגמרי. תחשוב על זה, תחשוב על זה כמו בניז. שסביר להניח שאתה... אפשר להשתמש באינספיריישן לגלגולים שלה, אם הקסם שלי יוצא או לא יוצא, כי זה... נשאר לך בכלל אינספיריישן להשתמש? יש לי לפחות אחד כי מסומן לי, אני מאמין שטכנית יש לי 2, אתה אמור לספור את זה. אתה אמור לספור. אוקיי, פשוט... אני צריך לארגן לעצמי איזה משהו שיהיה קל יותר לספור את זה. איך שבא לך לספור, תספור. אתה יודע מה? כן, למה לא? תעשה זה עם זה. זה לא יהיה משנה לעוד הרבה זמן. אוקיי, קול.
או, שלום, יופי, אנחנו פה. אוקיי. אנו מוכנים. שלום, שלום. אוקיי, עכשיו אני צריך לדבר גם את האוברלי הזה מחדש. אני כאן, אלון כאן. כן, רואים, שמת קצת מייקאפ וזה. איך הלק? הלק ירד לי לצערי, הוא לא. איי, זה מה שקורה כשעושים את זה מהקרליק, זה לא מחסיק. לא, היית צריכה לראות את הלק של אלם אתמול. אוקיי, מה רציתם לעשות לפני שהם מתחילים, לפני שיורדים למטה? אוקיי, שאלה, האם אתם חושבים שנמצא אותו תוך שעה או פחות? כן, כי אני רוצה להטיל את הפרידום אוף מומנט כי הוא מחזיק שעה, אבל מצד שני... אנחנו הולכים לצוד אותו, אז... דרך אגב, זה רק אני או שרולטמנטי מגיב ממש מהר עכשיו. אוקיי, אז זהו, אז השאלה אם נצליח לצוד אותו מהר מספיק ולמצוא אותו. כי אני לא רוצה לבזבז את זה סתם, כי זה מאוד נחמד. אז אל תבזבז את זה. אבל מצד שני, אני לא רוצה לבזבז אקשן בקרב בשביל לעשות את זה. אני כאילו לא יודע כמה זמן לקחת שנמצא אותו, אז עדיף לנו זה. אוקיי. טוב, בסדר. יש הכנות מסוימת שאתה רוצה לעשות אליו? לא. אוקיי. אתה בסדר? אתה נשמע בסדר? כן, אני פשוט עשיתי לי שנצתי קצת. אוקיי. כן, אני שמעתי שאני מאיר אותו משנה. קצת מים על הפנים, כוס תה טוב, ויאללה. כן, זה בדיוק מה שקורה. יופי, מצוין. גוד, גוד. אוקיי. עוד הכנות. שחר מחזיק את הטבעת. יואל, תסגר על הקדמים שלך. אלה, you are doing great. Good job. אני לא הולך אליי לספור את החרב. אמרתי לה. רן, אם אני מזמן אלמנטיאל של רבע או מיפיץ, אמרנו שאני לא יכול להפוך. השאלה אם יכולים להיות מזומנים. לא צריכה להיות בעיה לזמן אותם. אוקיי. אפילו הגרסה של הסאמן אלמנטל הנמוכה יותר, אתה מזמן. אני עושה מיינר, אני חושב על מיינר אלמנטל. סמן לי מיינר אלמנטל. לא, מגמה. אני פשוט חושב... יואל, זה בליינדד או ריסטריין כשהם מתים? אתה רוצה... זה צורי שאתה פולח למות, זה כמו פצצה. כן, הם מאוד קטנים, כן, הם גם פצצה. אתה רוצה שאני ארגן מגמה מפת? אני רוצה, אני מאשר לך איזה מיפת יופיע, כי אחרי הכל זה החלטה שלך, אבל אני כנראה אקח את הרבע או את החצי. אני פשוט אעשה המון מיפת. אני אגיד להם, בונס, מונטנס, טייק קר אוף איט. אוי ואבוי, טוב, תן לי כמה רגעים על זה. היי, יש לי כזה מוכן כבר, מעניין. איזה יופי. אוקיי, בכל מקרה, מה כל השאר רצו לעשות בינתיים? זהו, אנחנו... לא, בגלל שגנו ללכת. שחר, אני לא זוכר מי אמר שמתחילים לעבור, אז זהו. עיקרון... יואל מזמן אני מניח, לפני הקרב פשוט, ונכנסים. בעיקרון שהיא רוצה לשמור בנרתיקים שלה בחגורה. בולט אחד עם דארקנס ובולט אחד עם לייט. אין שום בעיה מכנית עם זה שאני רואה. אז אני מוריד לבינתיים את הספלסות לדארקנס, רק שזה מה שהיא רוצה. אוקיי, אני פשוט אומר לכם לפני שאנחנו עוברים בפורטל, הוא יודע שאנחנו כאן, אז בי אלרט. איך אגב, משהו קטן, אני רוצה לפני להדליק לפיד ולעבור איתו גם. מה זאת אומרת? אתה רוצה שיהיה לך, זאת אומרת, בשביל האור? רוצה שהוא לא יחתים לפיד. יש לנו יצורים שלא רואים בדארקנס. אני יכול... אני לוקח אבן חן ומטיל Continuous Flame. Continual Flame. שייני. שנייה, אני רגע שולף פייפל כדי לקנות את התמונה שאני צריך.
משום שעדיין יש לי גודברי אחד. אז להכין את הטוקן לדבר הזה, אחלה. תמיד טוב שיש לך גודברי. It's good to have good berries. Yes, it's very good to have good berries. It's bad to have bad berries. Bad berries? כן, למה להטלת continuous flame על חדר? כן, אתה יודע, bad berries. Berries שפגו תוקף. למה להטלת... היית מדליק חבל באש ומטל עליו continuous flame? אני חושב שזה על אייטם מאוד מאוד קטן, כאילו זה על הרובי, כקומפוננט. אוקיי, אז אתם פשוט הולכים דרך הדבר. רגע, אני אומר, רבותיי, האינפיטים, או ממפיטים, או whatever, כי לוקח לי דקה, אז אני מזמן אותם קודם. רק כזה, go. אוקיי, אתם עומדים, סיימתם את כל מה שאתם רוצים לעשות בעיר, אתם עומדים למטה מול השער. אתם כבר יודעים איך להפעיל אותו, זה לא בעיה, אתם מפעילים אותו, יש אפקט מגניב. ומה רואים השער? זאת שאלה מעניינת. אתה היית קצת מקוטע עכשיו? השאלה היא, מה רואים בשער? אוקיי, כן, אתם רואים רונה שנראית כמו סוג של אוהל עם כזה דלת מקדימה, אבל הראש של האוהל, מה? ראינו את הכל. לצייר אותה זה... זה תורש ממני, זה קשה. או שתראה את זה. אתה צריך לשמור נראה לי את הציורים של הרונות השונות. אולי. ואתה לעשות רנדום רון כזה, כמו רנדום טוקן. אני שולף מהרונדק, זה אקראי. נו, אז יש גם רנדום רון טוקן, אתה יודע. אז שנייה, אני אקח תמונה של הדבר הזה ואני אשלח לכם בדיסקורד, כי כל מי שצופה כבר יכול לראות. הצופים שלנו נהנים מפריוויו לפנינו. כן. אוקיי, זה נראה סמל מעניין. כן, אז אתם רואים את זה כשאתם פותחים את השער, מי נכנס קודם? אני! רגע! סטי, פוט! אינפיטים או ממפיטים או whatever you called היא באותו גובה שלהם. רגע, כמה קהלות אתה מקבל? אה? כמה קהלות אתה מקבל? 8 של רבע. אוקיי. 8 of them. תיכנסו בשער, ואם אתם רוצים הרימת עצמות זזה, תתקפו אותה. אם יש הרבה, תתקפו את כולם. אנחנו כבר אחריכם. גו! אוקיי. כולכם גגלו זמן. אוקיי. ואני ארגן לך את המפיטים שלך לפי הסדר. ערן, רק תוכל להעביר אותנו למפה אחרת, כי אז היוזמה גם תהיה ויזיבל בשבילנו, כי אם אנחנו מגלגלים כאן זה לא יהיה לנו ויזיבל שם. אני מיד, זה פשוט הסדר יציאה גם קצת משנה. יול, מה זה הדברים האלה שאתם מזמינים? אני רק אומר לך, אנחנו לא נראה את האינישטיב שם. זה בסדר, אני אקריא אותו לפי הסדר, ואני אגלגל למפיטים בתור אחד. כי זה המון. מה הם? הם small, במקרה שלנו, evil, elementals. הם small, neutral, evil, elementals. אני מקווה שכשהם צועדים לכיוון הפורטל שומעים the ends go marching one by one, הורה, הורה. אתה יכול לדמיין את זה בראש שלך ואז כולם ישמעו את זה גם. אוקיי. אתה שומע מהראש של midnight, היא מסתכלת על הגמדה שלנו? ואני צריך את כל החבר'ה האלה גם. אז היא מסתכלת על הגמדה ואומרת, אני מוצאת את זה מאוד מאוד גזעני, אבל אלה יש גזעני, אבל אלה יש אבל מה? גזעני אבל מצחיק. אוקיי, קיירו ראשון מחכה, מידנייט שנייה מחכה, אבריל גם אני מניח מחכה, ואז המד מפית מתחילים לצעוד דרך השער. אחד יוצא, נכנס פנימה, אתם רואים אותו נעלם בשער, ו...
לי אקשן, איזה טוב ששלחנו אותם קודם. כזה, send them if it's first. ממש. First send the pawns. שכחתי לתת להם גם hit dice, אז רגע. למה? את לא הולך כלום? אוקיי, שנייה. DTT settings עושה לי משהו מוזר. הוא שם לי את ההיטבייס בבר השלישי משום מה, זה מעצבן אותי. טוב. לחץ אולי קליק to speak? הלו? הלו? היא לא קולטת את המיקרופון. אני מנסה לעזור לך, למרות שבטח מה שאני אומר זה... מה שאני מראה לך זה דברים שאת בטח כבר יודעת. המוד מפית השני עובר. כן, מגלילים ממש גבוה. המוד מפית השני... הם לא מתפוצים עליו כאילו? אתה צודק, אני צריך לשלוף את הדבר הזה. הם לא מגלגלים, הם חסינים לזה. אני לא יודע איזה מינפית, אפילו זימנתי, אז אין לי מושג עם... מוד מפית, יותר מתאים למקום. אוקיי, הבעיה עם הדאף ברסט, הבעיה עם הדאף ברסט זה שהוא תקף על, למרות שהוא בכלל אמור להיות לג'י-אם, אני רגע אשלח לך את זה לכולם. כן, הוא מדיום בצמאל, אם אתה לאב זה לא מעניין אותך בכלל. בדיוק. הנה, רק למי שרוצה לראות, דאף ברסט. אז השלישי נכנס, ואז אתם רואים את הפס של השאר. יואל, אתה רוצה לגלגל לזה? מה אני רואה? את האפקט של השאר. כן. גלגל קוף 2. אחד. אחד זה הבין. אז... הוא נעלם כאילו. אתם רואים... אני חושב שזה לא ממש משנה מה הוא מגלגל. זה לא משנה מה הוא מגלגל. אתם רואים מין הבזק של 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 אש כזה על השער כשהוא עובר, וזה הפעם האחרונה שראיתם אותו. הרביעי נכנס, ואז החמישי נכנס. בסוף יגמרו להם התקיפות, כאילו, אני מצפה ש... כל השמבלינג בונץ האלה, כמה כאלה יש שם? ארבעה, כל אחד עושה שתי תקיפות, זה שמונה תקיפות, יש לי שמונה אימפים. אוקיי. ברגע שאימפט, אז כאילו... אוקיי, משהו מוזר לי עם המד ברס שלו. ייי, הם התחילו להתקיף, אחרי שארבעה מתו אינסטנט. אני צריך לשכתב את המד ברס. אני רואה אותה כמיקרופון מנותק לחלוטין. היא כנראה יפיל לה את הבדיקה. יש? את הבדיקה. כן, היא כנראה עושה את הבדיקה או משהו. לא מוגדר. מה קורה באמת? לאלה יש... רגע, אלה תגיד משהו? הלו? לא, יש בעיית תקשורת. מה עוד יכול, כאילו... On one creature. לא, זה medium smaller, הוא יודע לא לעשות את זה. אז הוא מרביץ. את שומעת אותנו לפחות? אוקיי, זה דבר אחד. האם את רואה... האם את יכולה לבדוק... אוקיי, האם בדיסקורד שלך את רואה שבאמת הוא קולט את המיקרופון? באודיו ווידאו סטינגס? הסטינגס זה מה ששלחתי לך בעצם בצ'אט. יש לו מחובר. כאילו זה ה... יש פה כל מיני... אם בצ'אט כאילו את מדייק... על החיבוי, כל מיני דברים כאלה, אבל שווה לנסות לבדוק. זהו, תקשיבי, שמה אם את מדברת אז את אמורה לראות ירוק באוטומטיק דיטקט אינפוט סנסיטיביטי. ייי! אני... רלח. אוקיי,
אוקיי, שלושה מפיתים הרביטו. שניים הם פגעו. אתה זוכר את הוורנביליטי? כן, זכרתי הפעם. מה שיר עושה? עכשיו אין להם הטאק אוף הפרטוניטי כרדי אקשן, אז אפשר להיכנס. תור שיר. שיר עובר דרך השער. שיר עובר דרך השער. ככה. אז זה מה שאת רואה לפנייך. טוב, שיר מודיע אז לכולם בקשר המחשבתי. ארבע עצמות פה, בוא נתעלה מהם. עכשיו אתם שומעים אותי? כן! איזה יופי, אני בטלפון. נפלא. אם המחשבת היא בטלפון. עד שנבין איך לסדר את זה. זהו, אגב, אם תעשי עוד משתמש ואז תיכנסי עם הטלפון במשתמש השני, תוכלי להיות במשתמש אחד עם המצלמה ובטלפון להשתמש בתור מיקרופון. אני למען אמת מעדיף את זה, כי אז אני יכול להסתיר... אני יכול להסתיר מי שלא מראה מצלמה. דרך אגב, אלונדה כרגע לא מראה מצלמה. ואז יותר מסודר. אוקיי, בכל מקרה זה יותר חשוב כאילו לשמוע מה שיש לך להגיד אליו, ואחר כך יהיה אפשר אחרי המשחק לבדוק מה הבעיה. כן, אז בואו נעשה את זה ככה. אתם מבינים שהרגע חסכתי לנו ארבע תקיפות? יפה, זה נחמד מאוד האמת. כן, זה הרבה נעים. כן, אחד מהם היה פוגע. אוקיי, מה שיר עושה? שיר נמצאת. בקשר המחשבתי, יש פה עצמות, תעוף על המטטה לגובה 20, כי זה הגובה של התקרה פה. זה אומרת, אני אף פעם אסתכל על המסדרון, כי זה כל מה שאני... זה כל שיר חד שלך. אוקיי, הדבר הזה ירביץ למפית שמולו. ימחק אותו? די יחסל אותו, כן. השני ירביץ למפית שמולו. וגם די יחסל אותו. ותור אברוס. אברוס מחכה לקיירו. יושב על המטטה. אוקיי. הוא אומר. אוקיי, אני מניח שכולם מתחילים... אם אני עובר ליד מישהו, אני אעשה לו שוקינג גראס. רגע, היה לי אקשן, נכון? לא, אוקיי, לא עשית אקשן, נכון? אתה יכול לקבל עוד אופורטונות שאתה קבל. לא. היא הייתה עוברת דרך שניים פשוט. לא באמת. אני מניח שכולם עוברים דרך השאר, אז אני פשוט אעביר את כולם. ותור קיירו. אוקיי. אז... רגע, אני רואה חושך, שנייה אני אעשה זום אאוט, לראות איפה אנחנו. מרכזתי. רגע, יש לי 52 חיים, לא 50. אתה יכול למרכז עוד פעם, כי אני לא רואה כלום? כן, אם מי שלא יפס את החיים שלו, שיעשה את זה. אוקיי. טוב, אז תורי. אני קודם כל אני מרחף באיזה 20 פוט עם המטטה, אז ככה שאני לא במילי ריינג שלהם איך שאני נכנס. אתה מת, זה כזה כמו סטארק כזה, יוצאים השאר כלפי מעלה. עם הפאדל ג'אמפר. אני רואה אחד מהם? אתה אמור לראות את הכל סבבה אם אני לא טועה, יש לך ראיית חושך? רגע, אני... כאילו אם יש לי אקשן, אמרתי שאני שוקרד בכל דה דד, אני לא זוכר. יש קונטיניוס לייט עליי, אז... שכחתי לכלול אותה. שיר כנראה תגיד לכם תיזהרו ממספר 2 ו-4. רגע, אנחנו הבאנו את ניזנה איתנו? כן, היא באה איתכם. בטח שלקחנו איתכם את זה. אוקיי, אז רגע. תשים אותה על המטטה שלי, ערן. כן, אוקיי. טוב, בכל מקרה, נראה לי אמרתי שוקינג ראס, אבל הם חסינים לחשמל אז אני לא תוקף. אוקיי, בכל מקרה אני אזוז כאילו לכאן איך שאני יוצא.
יש לי אפילו... רגע, שנייה, ניזן אמירת רמחה. אז היא שלחת בולט לכיוון אחד היצורים האלו. זה לא פוגע בו, תמשיך. לא מפתיע אותנו. אוקיי. הולך עד לכאן, ומטיל על מספר 4, שני Eldritch Blast. רן רק מזכיר שיש לי לפיד. אז קח לפיד, מה אני אגיד לך? כן, אז חזור קוף 100. 73. אנחנו לא ביוזמה, זה קטע מצחיק. אנחנו יוצאים ביוזמה עם מפה אחרת, ערן צריך להעביר אותו. אני רואה אתכם ביוזמה והעברתי את כולם. זה רק מה שאמרתי, רק אתה תראה אותנו, כי הגענו במפה אחרת. רגע. אל תשאל אותי למה. What? כן. טוב, אז I will call it. קיירו אלדריץ' בלאסט. 73, לא עובד. נהדר, אז אני נשאר כאן ולא עושה כלום. ייי. מידנייט. מידנייט מורה טלפתית לסמן קריצ'ר שלה, לזמן עוד ממפיץ, כן, סמנד. הוא לא יכול לעשות את זה. לא יכול לעשות את זה? לא. אוקיי. תשכח מזה. עשית את שלך. אנחנו רוצים להרוג אותם? לא רוצים להרוג אותם? רוצה להם להמשיך, זה אף אחד לא אכפת להם. אנחנו רוצים לתפוס את הגדול, את הלוזרים. אני באדמת התה של הגמדה בכלל, אז כן. יש מספיק שריות מאפיטים לעשות מולד ארת? לא, הם מתפזרים, אתה פשוט רואה שהרצפה פה מכוסה בשכבה דקה של בוץ, גם החלק, היצורי העצמות האלה מכוסים כאלה בבוץ, נוטפים בוץ, אבל חוץ מזה, זהו. אוקיי, חשבתי אולי זה יהיה מספיק. אני משחרר את הקונסנטריישן על המאפיט. זה אומר שפשוט עושה מה שבא לו, נכון? כן, הוא ברגע זה כזה, מה? מי? למה? זה כזה, כולם ככה רואים את העיניים, יש לו עיניים שחורות ככה מעלות עדים, ואז מי יודע, ככה מנער את הראש והשן נעלם, הוא כזה, הא? וואט? אה! הוא כזה, מול היצור הענק הזה. אינטנגלמנט על כל ארבעה היצורים האלה. רגע, המפית הוא שמאל, למה הוא כל כך גדול? הוא אמור להיות כזה. כן, אני אעשה אינטנגלמנט. אינטנגל? אה? אינטנגל? כן. זה 20 על 20? כן. ככה? עשיתי את ה... במרובה. כן, עשיתי את הלא נכון. אז הכי טוב יהיה כזה, כזה. כן, ואני מכניס גם את המימפית פנימה, כאילו, תופס את כל החמישה. אתה רוצה בכוונת בפנים? כן, גם. אוקיי, תן לי את התיאור של הרחש. רגע, זה גם במייט, זה לא רק בקונג'ור אלמנטל הרגיל ככה שהוא נשאר? מה זאת אומרת? לחשים כתובים טיפה שונה. DC 14. Strength save 14. I think these guys are pretty strong. כן. אחד מצליח. שתיים מצליח. שלוש נכשל. וארבע מצליח. אז שלוש... שנייה, שלוש יהיה restrained. מפת. Strength save. מצליח! עם מינוס אחד! זהו, תנועה? כן, אני תופס את המטאטה של הגמדה, אז... אוקיי. אז תור גמדה. סבבה. טוב, אני לא רוצה לבזבז זמן בלתקוף אותם, אז אני רוצה לעקוף אותם. אוקיי. עכשיו רגע, איפה אני יכולה להתקדם?
אם את הולכת הצידה די לאן שאת רוצה, זה למעלה מטה היה מיקום די גרוע של מערב. שיר אמרה לי, אז אני אהוב מעלם. אני יכולה פשוט לעבור מעלם? כן. אבל 4 ו-2 יעשו לך תקף פרטורטי, זה לא שיר אמרה. אוקיי, טוב, אז צריך לעקוף את זה. רגע, אבל אין להם ריץ'. יש להם ריץ'. של כמה? הם די גדולים. זה מה שאלה טובה, כמה ריץ'? אוקיי. מה הגודל שלהם? הם לארג', הם 10 על 10, הם די ממלאים את כל הקוביה. תעלי עד התקרה ואז תעשו זה. מה הגובה של התקרה? 20. פה 20, הדלתות 20, החדר הגדול 40. אוקיי. יאללה, אז אם תהיה ב-20 רוב הסיכויים שלא תהיה לה תקוף אופורטוניטי. לא, אז אני יכולה לעלות עד 20 ואז יהיה לי עוד 15 להתקדם. יש לה 50 אם הוא מתתן. כן, 50. סבבה. אז זה... אם תשתמשתי באקשן בתור מובמנט, אז זה עוד 50. כן, ואם לא אכפת לך, תעשי כמוני פשוט דש. או... ומאיץ את המתתן? אגב, אני אזכיר לך משהו, אני לא רוצה להגיד לך מה לעשות, אבל את גם יכולה להשתמש באקשן בתור דיסינגייג' ואז גם לא אכפת לך מהטאק אוף אופורטוניטי. יש לך מלא אופציות. לא, אני בכל מקרה רוצה לעקוף אותם, אז אני אנצל את כל הפעולה שלי לתנועה. אז אמרנו, יש לי 50. 50 ועוד 50. אני עולה 20 וזזה עוד 30, אז עד פה. יש לך, אם אתה שש בכל התנועה, אז יש לך עוד פעמים. עוד 50, כן. טוב, אני לא יכולה להזיז פה משום מה. אם אתה משפץ, זה לא על החבר. כן, לקח לי רגע. סבבה. אוקיי, ומה האקשן שלך? את יכולה להשתמש בו בתור מוב, ואז לעשות עוד 50 או משהו אחר? זה מה שהיא אמרה שהיא עושה. אוקיי. אז יש לה עוד 50. כן, יש לך עוד 50. קאי, לא, בוא לא נשאר מאחור. אל תדאג, אנחנו ננצח אותו. אז עוד 50 עד פה. עד פה. זהו. בואו להעביר את מידנייט מאחורה. אוקיי. זה מתחיל לנוע לכאן. נכון, הוא היחידי שריסטריינד. אז קודם... נכון, הוא עושה סטריינד צ'ק נגד הספל סייב DC. אביליטיז, סטריינד. הוא מצליח. אז הוא מתקדם... עשרים. ו... בחור שכזה, היא ירביס למדמפת, למה לא? זה סך הכל 23, הוא כן, הוא הורג אותו. ואז, רגע, האינטנגל מפריע גם אם מנסים לעבור דרכו, אם הצלחת? חושב שזה רף טיריין, בוא נראה. כן, זה דיפיקול טיריין, אבל חוץ מזה זה לא מפריע. אז הוא יעשה תנועה אחת החוצה, כי הוא אידיוט, אבל לא כדי כך. ונוע לכאן. שיר. סיבור יפי. שיר כזה צועקת לאחור. אברו, בראש. אברו, סקיירו, אתם מסתדרים בלהגיע? אפשר להמשיך? אני... בראש אני עונה, למה אנחנו רוצים להשאיר אותם חיים שהם יעקבו אחרינו? הם לא מהירים מספיק. ואנחנו לא רוצים שאבא שלהם יגיע כשאנחנו מתעסקים איתם. זה מה שקרה פעם קודמת, לא נחזור על העבר. אך הסרד. טוב, אז מה שיר עושה? אתה רוצה שיש נקפו לך או שנמשיך? תעלה אחת לך, מהר. תמשיכו הלאה. יופי. שיר 150 לפה. כן, היא תעשה דש, היא תעשה עוד 25 לכאן, תסתכל מעבר, עוד 5 לכאן, תסתכל. תחכה פה. והיא תזכיר, ניזנה?
אני מזכירה לך, לא יורים חצים למישהו שנמצא 3 מטר ממני, זה פוגע בי. יש לי כללה. איך הזכרת עליי לכם בת מוזר? אוקיי. אני יש עליי כללה. זה זז לכאן ואז לכאן וזה יזוז לפה ואז לכאן. אברוס, אברוס יסתכל על הפצוע ויגיד לו, זה הזמן שלך לחטוף את מה שמגיע לך. טול דה דד טולים. יור, טול! יור דד, אני need to tell you! kind of undead, but okay. אז צריך לשלם פעמיים, מה זאת אומרת? רגע, איך פתאום כל היוזמות נעלמו לחוץ מנזנה והשמבלי? כי הגענו בזה השני. כן, הגעתם מפה אחרת והוא לא מעביר את זה וזה מוזר. אוקיי. וזהו, עבור עושה המשיך להסתכל ולהגיד, אוקיי. אוקיי. Good job, good job. אז שיר שומעת את ניזנה מאחוריה כזה שטוענת עוד בולט וכנראה אפילו פשוט משעינה לה קצת את זה על הכתף כדי לכוון קדימה. וכי כמו שכאילו כמו קאבל ריצ'ארד זה כמעט פתח. קיירו. לא אלא אם טאגל שלך גנב לו אויף פעולה. לא, קיירו. אוקיי, כן. הם לא חסינים לאש, נכון? לא שאתה יודע. אנחנו יודעים חשמל לא לעשות, אנחנו יודעים מכות כן לעשות. טוב, יאללה, בואי נראה לי שנעשה להם איזה פיירבול. פרפר אותם, אבל אנחנו לא רוצים להשיג את החבר'ה כאילו. כן, למה אתם מספיקו זמן עליהם? הם יבואו והתקפו אותם כשאנחנו נכנסים לחורה. קיירו, קיירו, סע קדימה, אני יודע שאתה רוצה לתפוק את הפיירבול. סע. אתה תשתמש בזה. פשוט סע. אני אמשיך עד לכאן, כל המאפית. למרות שאני אומר לכם, הם יבואו אלינו כשאנחנו נלחם עם הבוס והתקפו אותנו מאחור, זה טיפשי להשאיר אותם חיים. Very prophetic. אין לך גישה אליו? לא. אמרו לכם גישה אליו. Controlled by everyone. אוקיי, עכשיו יש לך גישה אליו. יואל, האינטגרט שלך עשה עבודה. הוא מנע מאחד מהם לתקוף. או, עכשיו זה נותן לי. אוקיי, תום מידנייט. אוקיי. תום מידנייט. גם עדה שאני שוכח את שמה כל הזמן. אבריל זזה לפני היצורים או אחרי? לפני. אני מעליהם, אני בגובה של התקרה. Excuse me about the sudden increase in size, עכשיו זה מאוד יותר טוב. זה הרבה יותר מן. קטנים עליהם. יאללה, מי הבא? מה מן נרסה? Good question. אלון, אם המספר השני שלך זה המטענים של המטה, אני חושב שהוא מלא יותר, לא? אני חושב שגלגלת עליו. כן, מילאת אותו למקסימום. לא, זה לא המטענים, המטה מלא במקסימום, אבל אני שומר את כאילו, המטה לא במקסימום, המטה חסר לו אחד. אמרת יצאת במקסימום. נכון, אבל כל יום אני מטיל לעצמי דרכו מייג' ארמור. זה לא יבוא. יש לך. אוקיי, מידנייט לוקחת שק. לא קונים חתול בשק אבל יואל. אלון, 59. מייג' ארמור עולה אחד. אני שולח את זה בקבוצה, אבל תראה. You extend one charge a day. Mage armor one charge, shield two. אוקיי. יואל. כן. מה מכרת לנו?
רגע, רן לא איתנו. כן, מה בדיוק עושה? This is fucking stupid, but... אוקיי, אני הולך לזרוק את זה על הרצפה. כן, פה. באיזה נקודה תסמן לי את הריבוע? זה 5 feet on the side. זה דווקא טריק מגניב, אני תמיד חושב שאפשר להשתמש בצורה יותר טובה בקלטורס ובולברינגס. כאן. זה מה... לא, לא, היא שמה באמצע שהם לא יוכלו לעקוף את זה מצד דימה. לא, אתה צריך לבחור אחד. טוב, אני מוציא אחד, שופף, ואז נותן לה גם עוד אחד שהיא תשפוך לשני. אוקיי, אז זה מה שבריל עושה גם? כן. אוקיי, יש קלטרופס כאן? אני אוריד 40 קלטרופס. ואני מניח שאברי משתמש בתנועה שלה כדי להתקדם עוד 50. כן, כמה שאפשר. תקדמי 50? רגע, כל החישובים האלה... הנה, 50. מה? אוקיי. זה לא רע בכלל, הקלטרופס הזה. קלטרופס זה נהדר. זה בדיוק בשביל זה. זה אחת הסיבות להיכנס לקרב עם 6 אנסין סרבנט. אוקיי, זה היה מידנייט, זה היה אבריל. היצור הזה מגיע עד לפה וגלגל דקסייב. והוא נכשל. יש עכשיו... מה זה שם פרק? Use physics! רגע, any creatures succeed on a DC or stop moving and take one piercing damage reduces walking speed by 10 feet? וואו! Until wow. the creature gains at least one hit point. ועכשיו היצור שדרך הזה לא יכול לזוז עד סוף תורו. כן, הוא עצר. זה היה... יש לו פנטר בעצם. כן, זה... הדבר הזה זז 30 פיט, נכון? אני לא אגיד לך את זה. אבל זה מתקדם. זה מתקדם עוד קצת לפה. ותור שיר. נראה לי הם מתקדמים 40 בתור אם משקיעים את האק של 20 פיט. נראה לי. יש לי עוד 60 קלטרפס. זה הולכת מעניין. אנחנו נדבר על זה כשכל הקו הזה ייגמר. כן, מה שיר עושה? אוקיי, שיעור שלכם, לצאת לחפש אותו, לחכות לכם שתגיעו. תדריכי אותנו פשוט לאיפה את הולכת, אבל... כן, אל תהיי לבד שם. אוקיי, בסדר, בינתיים סידרתי לך שתוכלי כבר להיכנס עם זה של... טוב, אז היא תזוז 5, ותסתכל, ו... 30, ותסתכל... תגיד, פה ישרנו בתות דלת פתוחה למטה לחור שחור קיירו, לא להסתכל ימינה כשאתה עובר. כן, כן, אני know the drill. בסוף אתם תמצאו את הקרב בועה בעמוד? ולא יכול לזוז משם? כן, ואז היא אומרת, הוא לא בחדר הגדול. ניסית לקרוא לו? אני אנסה. גלגלי פרספשן. עושה פרספשן, תעשה מסאג'. אתה רוצה שאני אשלח לו סנדינג? אם אתה שואל אותו... זה לא נפלא. תראה, אני הייתי בגלגל פרפורמנס. לא, אני רוצה לציין ששיר מעיפה מבט בחדר והיא לא רואה פה עקרב גדול עם גוף של בן אדם. מסתכלת למטה, למעלה, ימינה, שמאלה, בין הצדדים. שאלה, זה לוקח לה את האקשן לקרוא למוירן? לא. אז היא תעשה דש ותזוז לפה ותעלה ל-40 פיט. אוקיי. הערימה הבאה מנסה גם לעבור,
הוא הטיל דקסטרדי סייב, ויקשל, ויחטוף אחד פירסינג. זה כל מה שהיינו צריכים בחיי. לגמרי. כל אחד צריך קצת קלטרופס בחיים. יש לי בל פוינטס וקלטרופס, זה הבייסיק של כל דמות שאני מתחיל איתה, יש לו את שניהם. ומספר 3 נתקע במאחור. ותור אברוס. אני חייב לציין שהם צריכים להביא פרטים עכשיו, אם הוא נתקע במאחורה ו... הם החליפו כמה עצמות. פרטי ביטוח. עליו תולדד. אוקיי. Wisdom save it is. נכשל. טול! טול! You've been told! You have been told. מי שהמשכו עשו להם טול. אני רוצה לומר, אני חושב שאברוס הוא אחד מאנשי המס הטובים ביותר. מביא מס לכל המתים. תור קיירו. וקיירו זוז! כן, כן, אתה לא צריך להגיד לי, אני לא אסוס שלך. אבל אתה שלט בו. אוקיי, בואו נראה, כאן זה יהיה 80, בואו נזוז לשם. 80. ובאמת אני צריך לעשות את זה קודם. אתה לא משנה, יאללה, בואו נשתמש בכל בשביל לזוז. 80, נשאר לי עוד 20. אוקיי, עד לכאן. סבבה. מידנייט. מידנייט. קצת מזה, קצת פה, קצת... כן, אותו דבר. ואני מעבירה ל... למד. ל... כמובן, נוספת. טייק! סתם להניח את זה על הרצפה? כן, כן. אוקיי. ג'יפס. לא להניח, פשוט לזרוק את הרצפה. הנה, אין את צאק כזה. כן, כן. סבבי. ואל תשכחי להגיד so long, suckers. אין שם אף אחד לשמוע אותי, אבל בסדר. אם אין רגשות? אז מה אם אין להם עדיין כי זה גולגולת? הם עדיין יכולים להבחין במה שסביבם. כן, יצורים תבוניים, אני בטוחה. הם על מתים, לא על רגשיים. יש להם הרבה מאוד ראשים, כן. זה קבוצת חשיבה. אני מניח שהבריאים מתקדמת את 50 מפיץ. תודה. כן. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לצאת מהר על כמה שיותר מהר. טוב, עדיין לא רואים כלום. זה הכניסה לחדר שהוא נמצא בו? שהוא היה בו פעם קודמת? לא, זה החדר למסדרון. פעם אחרונה הוא היה פה. החדר שהוא הגיע אליו פעם קודמת. אוקיי. לפי מה שאנחנו יודעים, הוא אמור להיות בהמשך המסדרון למעלה לפי המידע שסיפור. רגע. אני בעד להראות פסלים לפני ש... אלן, תן לי גלגול יוזמה חדש. חדש 21. למה אני לא רואה אותו? למה אני מופיע לך פעמיים, נכון? לא, אני לא רואה אותו. תעשה את 5. לא בחרתי את הטוקן. לא, לא, לא. תעשה את 5, קרה לי אותו דבר בראשון, ערן. שהיה מכאן לפה. הוא גיל סטלף כל כך גבוה שאפילו הדיאם לא מוצא אותו עכשיו. רגע, אני מרענן. אבל תבדוק שנייה, יש לך עוד דבר בפרטי. למה אתה שלח לי הודעות לפרטים? זה משהו קשה לקרוא ב... תוך כדי. אני רק השליח, ערן. אתה מדבר על עידן? אלם, אתה אולי השליח, אבל this is Sparta! 59. רגע. אני מזכיר לך שיש לך רק 63 hit points. או וואו. רק אומר. One shot. אני לא
בטח שאפשר. שחר, אני מזכיר לך שאין מישהו עם יכולת ריפוי בקבוצה. אתם לבל 10, אני צריך להגיד שהקבוצה לעלות ללבל 10. טוב, לא משנה. אוקיי. הקבוצה השנייה לבל 10. שניהם לבל 10? אוקיי. אמרת לנו לעלות ללבל 10. אוקיי, אני עדיין לא רואה את שיר. אז, הלו, הנה, אוקיי, עכשיו אני רואה. למה זה מתמיין אוטומטית? תהיה לעשות את זה בזמן האחרון, או שזה ה-VTTS או שזה רולטמנטי. אני חושב שבגלל הדיכון של ה-VTTS הוא עושה לי את זה. אלטרנטיב טובה, לא. אינישטיב? כן, יש לי אינישטיב אוטומטיק סורץ. אבל אני ביטלתי את זה. אוקיי, אז אלון תן לי גם גלגול אינישטיב חדש. אתה רוצה שכולנו נגלגל אינישטיב? אני, לפי הסדר, כי אני לא רוצה לבלבל את זה. שזה יתבלבל לי. אוקיי, תור שיר, מה שיר עושה? טוב, שיר, תתקדם 50 לפה ותצעק שוב. מוירה, לאיפה אתה? שום תשובה. כאן לא מסיבה. דרך אגב, אתם רואים שהפסלים על הרצפה פה, איפה שנכנסת, היה לפיד כבוי, והפסלים, הפסלים של הדראו שהיו פה לא נמצאים יותר. בסדר, יש פה אחד ופה אחד וזהו. אגב, בלי קשר למטה גיימינג, אני בכל מקרה רציתי להגיד את זה לשיר, אז אני אומר לה בראש, תרסי פסלים אם את רואה אותם שם, את יודעת שמוירה להשתמש בהם. לא, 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 פסלים. לא רלוונטי, ואתה הולך לגרום לניזן ההתקף לב. רגע, כללתם אותה בטלפאטיק בונד? כן? לא, למה שאני אקלול אותה? לא. אוקיי. לא. אני שואל? לא, לא. לא, לא. יש לנו תוכניות בינינו. She's not one of us. אוקיי, רגע. זה כל מה ששיר עושה? לא, לא, שיר עוד אומרת לחבורה, אני עוברת לחדר השני ותרד גם עוד 20 פיט למטה ותנוע 20 לפה ותסיים כאן את התנועה שלה. אז זה 20 פיט. 20 פיט למעלה, למטה. עשיתי איזה קווים ישרים במקום לחשיב. אז אתה יכול להגיע לפה. אם אני לא... אני... סבבה. איך אני מחשב את זה? זה אתה נוח. אוקיי. היצור הזה מתקדם לכאן. והיצור הזה מתקדם לכאן. בתור אברוס, וקיירו תן לי גם גלגול יוזמה חדש. אוקיי. בבא, אברוס... יכין? ידע. טול דה דד! סיין דיג, סיין דיג, סיין דיג. אני לא חושב שזה יופי לכולנו יוצא יוזמה טובה. מידנייט גם אחד חדש? כן. לא, אני עושה זה. אני... כן. לא, אני... רגע, אני חושב מסאג' זה... זה. אז אני מכוון למעלה 100 פיט כזה. לפה. לא, נראה לי שזה אפילו לא יציאה מהחדר, זה לא שווה את זה. טול דה דד, אם אני רואה אויב. אוקיי, אז ניזן ממשיכה לכוון ולהיזהר, תור קיירו וגם אבריל תני לי גלגול יוזמה חדש. כן, אני אמשיך להתקדם קודם כל לחדר. בוא נזוז לכאן את ה-50 פיט. אבל רוצה לשכוח שאתה מאחוריי. אוקיי, עכשיו כולם אמורים לראות את כולם. יפ. אוקיי, אני נוצע עוד... וואו. אני לא יודע... אני יכול להגיד... הצלחתי להגדיל את קיירו במובן שלא חשבתי שאפשרי. אתה לא אמור להיות מסוגל, אבל בסדר. אינטרנל פליים נמצא אצלך אלון, נכון? אוקיי, אני זז כאן עוד 50. לא, לא, אלון יש לפיד. אז לי יש אינטרנל פליים איתי. כן,
להחזיק לפי. אני רואה את שיר, אני רואה את זה. תגידו, איפה ניזנה הזאתי? מאחורי שיר. מאחורי שיר? אוקיי, אז אני פשוט צועק לה כשאנחנו עוברים את הפסלים. אני מקווה שאת זוכרת לא להתאבן כשהפסלים מתעוררים פעם הבאה. היא לא מסתכלת עליך אחורה, היא משיכה לכוון קדימה ודי עושה לך ככה לאחור. מידנייט. מידנייט זורקת עוד קאנטריפ. זה מעולה, פסי יעצה. אני מביאה לך ובזה נגמר כל הקאנטריפ שלי. לא, יואל, רציתי שתעשי מאחורי מוירל ונעשה לו ריפלינג לזה. לא נורא. אבל אם הוא רודף אחרים אנחנו יכולים לעבור את זה חזרה, אם הוא יהיה מסע אתה בדרך. יואל, אתה כרגע שם להם ספידינג באמפס לאורך הדרך. ממש שם להם ספידינג באמפס. ואני מניח שהברילום שלך יתקדם עוד 50. כן, 50 הראשונים שלנו. זהו, יש לי אפל קאנטריפס. אחר כך אתם תראו בסוף הקרב מידנייט, לוקחת את הסטאפ שלה, את הקור סטאפ, מבריגה את המטאטה ומתחילה את אותו הקאנטריפס חזרה לצחק. וואו, מה? תמשיך לי. יש הרשאות לחשבון השני שלך? יש? כן. היא צועקת ל... מידנייט צועקת לאלפית, מי מהפסלים ש... היא צועקת לאלפית, לדראו, מי מהפסלים שנמצאים הוא האלף הלוחם או הלוחמת הכי חזקה? כולנו! הכי חזקה, לא כולכם! אני פשוט אומר במחשבה, אם כולם אותו הדבר אז אין לנו מה לדאוג לגביהם. נראה לי זה עניין פוליטי, לא יכולה לומר מי. מוירה, שאת עוברת ליד פסל... בתנועה הבאה שלך, תעברי לאן פסל. על מי אתה מדבר? לגמת, לגמדה. אבריל. קראת לאבריל מוירה? תעבור לאן פסל? כן, קראתי לאבריל מוירה. Who the fuck is מוירה? ראית... ראית... נו, איך קוראים לזה? פארסקייפ לאחרונה? כן! זהו. מוירה. אוקיי. אז אבריל, את עוברת ליד פסל, בתנועה שלך תעברי ליד פסל. פעם הבאה. אני אקח לו את הפסלים וירוס לו אותם. מה שיר עושה? המצלמה של ניתנת אבל לא עולה. כן, זה מוזר. 20 לפה, רק תסתכל למטה. תמשיך עוד 30 לפה. וכן, תעשה דע שלך בשביל לכאן ותגיד, אני עדיין לא רואה אותו. אני חושב שאלה צריכה למחוק ולהתקין מחדש את הדיסקורד שלך במחשב הזה. יש מצב. את משתמשת בתוכנה, באתר או בפרנס? בתוכנה. אז כן. אולי... את יכולה לנסות לעבור דרך האתר שהוא מזעזע, לראות אם זה עובד, ואז למחוק ולהתקין לך. לא לעבור באתר. יאללה. אברוס. ערן, סתם בשביל ההרגשה הטובה שלי, הם נתקעו בלי מובמנט כבר, או איך הם מתי זוזים? אתה תגלה מה קורה איתם, אחר כך. אוקיי, אברוס. אוקיי. תגיד, אוקיי, אמרנו שאי אפשר, שאברוס לא יכול להשתלט על המטאטה לזוז, ואז אני משתלט על המטאטה וממשיך לזוז. לא. המטאטה כרגע אצלך. אוקיי. אז קיירו מה עושה? טוב, קיירו ממשיך עוד 50 פיט, כאן. בוא נראה. אוקיי, אז אני פשוט אמשיך עוד 50 ואני אצעק מרקו! רילי? רילי? אמור להגיד עכשיו פולו. לא נראה לי
אויב שלנו מכיר את זה. מה מידנייט עושה? לא, מי מסרב להילחם איתם? דר סטופד. אני שוקל אם להשקיע לבל 5 ספל ולשחרר את אחד הדראו או לא. שאלה מעניינת. הם חסרי תועלת, אתה ראית מה... איתו, העניין... אם אחד מהחצים של הרעל, בתוך... מתוך כל החצים שהם יורים פועל, זה נפלא. כן, הנקודה היא שאני חושב שהייצור הזה הוא immune to poison לחלוטין, ואז זה לא באמת מעניין אותם. תתעלם מהם, תחרר אותם אחר כך. כן, תתעלם מהם. לעשות טובה על הדראו. אם הם כמו ניזנה זה לא שווה את זה אפילו. אז סתם משקל עובד. יש לי אנימייט אובג'קט, גם אני יכול להביא אותם עליו. כן, אבל אם אתה משחרר אותם אז זה לא דורש ריכוז ויש להם סטאצ יותר טובים. כן, כמו פרי פייר. כן, ניזנה, שימי עליו טיפה זוהרים. מה? פרי פייר. אוקיי, אני מחכה ש... אם אפריל תזכור שביקש ממנה אני אשקול באותו רגע אם כן או לא, תלוי איך הפתעונה. אם אתה רוצה להטיל גרייט רסטוריישן, אתה צריך להטעין את זה עכשיו, אתה צריך לבזבז את הספייל סלוט עכשיו ואת הקומפוננטס ולשמור על ריכוז, או שאפריל פשוט תעצור ליד אחד מהם תעשה את זה בתוכה. לא משנה, אני אראה בקרב אם פסל זז לכיווני אני אעשה לו את זה כזה. לא, אתה שלי עכשיו. אוקיי. אז זה צורך לעבור ליד פסל? רן פה אולי. אני אעשה את זה, אני אזרוק בולברינגס פה. כן, אתה רוצה לעשות בבולברינגס את האזור הזה? כן. מה, עדיין כלום? טוב, נמשיך ישר. תזכיר לי מה בולברינגס עושה? אני עכשיו שולח את זה. רן, במקרים כאלה אני מחשב כמה תורות יגיע אליהם אם יצטרכו בשביל להגיע ושם לי פתק באיזה תור הם מגיעים. כן, זה ממש דרך ארוכה. למעלה מזה קצת מעניין אותי מה אתם הולכים לעשות וזה משנה. אל תגלו לו, השתמש בזה נגדנו. לא, אוקיי. אין לי כוח לעשות החשבון הזה, אז אם אתם רוצים שאני אפסיק עכשיו יוזמה, אני פשוט אתקדמו בקצב שאני אראה לנכון. אני רק רוצה שתוסיף לי לייט, כי אני כן פולט טורצ' לייט. רגע, זה גם מוריד להם כל פעם מינוס 10, זה אומר, ערן, אתה צריך להתחשב בזה, כל פעם זה מוריד להם מינוס 10. כן, כל פעם שהוא נכשל, מוריד להם עוד מינוס 10 מהטופ על ספיד. זהו, אז אתה צריך לקחת את זה בחשבון. זה לא שנגיד אם המהירות שלהם היא 30 נגיד עד עכשיו זה 20 קבוע גם אם... אם הם נכשלו שלושה פעמים הם סטאק און פלייס ולא זזים יותר. בדיוק. כן, טוב. שיר אומרת לכם, אני בודקת מה קורה בצד ימין. אתם רוצים שנפסיק להזמן או שלא? השאלה האם אתה תחשב, אתה תזרוק להם כבר את הניסיונות תוך כדי שהם נכשלים ותראה אם הם תקועים במקום או לא. אני עושה את כל זה, פשוט אני אעבור במקום לעשות את זה בתורות, אלא לעשות את זה בזמן אמת. אוקיי. בוא ננחת. אוקיי, אני סוגר הזמן. אוקיי. סבבה. אז אפשר לזוז חופשי. או, זה יופי. אמריל, אפשר לנחות? כן. רגע, את רוצה לרדת מהמטאטל ללכת ברגל? כן. רגע, אבל אנחנו עדיין מחפשים אותו. כן, והמצאתי הרבה יותר מהיר, מה יש לכם? למה? יש לי 25 פיט. טוב, אתם תשארו מאחור. כן, כן, ברגע שאתה הפכים לגוש אוויר המעופף, אנחנו נסמוך עליי. שתגיעי במהירות הטובה. מה לראות? למה? מה אתה עושה? תחזיר זה למקום, טמבל. שחר, איך ולמה? אני יכול... טוב. מה קורה לכאן? אנחנו המשכנו. הם גוררים את המשבצת, את הקו הכחול של המרובע שלו, הוא נהפך לחץ, אז אפשר למתוח את זה. אוקיי.
זה לא אמור להיות אפשרי. קרו הוא מעבר למציאות כבר, היא טרנסנדד. ואם אני שם את זה כאילו בחץ, אני יכול גם להגדיל אותו. טוב, יאללה, שיר, בוא נמצא אותו מהר. כן, רק מקווה שהוא לא... זה החדר שבו מצאנו את הקופסה. אז אני לא בטוח שהוא פה, אבל בוא נחפש. אני אומר שהוא פשוט התעצבן עלינו והלך לדראו. אנחנו נמצא אוסף של גופות בדראו קולוני וזהו. אני לא חושב שהוא יכול... הוא חזק, אבל אני לא חושב שהוא יכול להרוג את כל הקולוני שם. כן, שיר הולכת לחפש אותו בתוך הדבר הזה. אבריל, שמאלה. היא רואית למטה ומסתכלת לראות אם מוצא. שמאלה? אוקיי, אני עושה סיבוב פרסה. לא מצאת אותו שם בחדר? לא מצאת אותו איפה של השולחן? לא, לא. טוב. ערן, שיר מורה, האוטו בתוך הבאר? לא. וגם לא בחדר מתחת עם המים, נכון? נכון. רגע, מה זה הדבר הזה שכאן? זה התנור. אז לא מעניין, ביי. סיימנו לבדוק כולנו יחד את החדר. כן, אבל אנחנו הגענו מהצד הזה, אז... כן, אבל ככל הנראה יש יותר דרכים. לא, לא, שם זה המדרגות. אנחנו רוצים לבדוק את המדרגות או את הכיוון השני. זה הכיוון שנאמר שהוא נמצא בו. לא, אבל הוא לא... יש עוד מיקום כאן. לא, יש את הדלת הזאת, אבל הדלת הזאת הגענו אליה מהחדר השני בעצם. הוא כנראה למטה איפשהו. הוא למטה בלדרה או שוטטה. כן, בוא נמשיכו. אבריל, את מה? בתור גם מדע אמור להיות לי איזושהי יכולת לא ללכת לאיבוד, אבל אני הולכת לאיבוד ואין לי מושג איפה אתם. תתחילי לחזור למטה ושמאלה. תחזרי לחדר שיש בו את העצמות על הרצפה, ואז במקום ללכת לחדר של הפסלים תרדי למטה. את רואה את החץ הסגול? כן. יפה. ואז את יורדת למטה כשיש פנייה למטה. אה, זה יופי. תעקבי אחריי וזהו. בוא שנייה נחכה שהם ידביקו. אוקיי, אבריל, לודים, הפנס פה הוא אמור להיות תחת שליטה שלי. רגע, אמור להיות לי כמה? 120. ערן? מה? הפנס הזה הוא שליטה שלי? All players, save. Thank you. אוי, נאטם, התגעגעתי. אני חושב שרול 20 מתחיל להיות איתי. קצת, כן. אוקיי, כאן עדיין יש את הגופות האלה. נו באמת, איפה הוא? רק כדי לוודא, שיר כן מחפשת על התקרה. בכל חדר שאנחנו לא עוברים. אוקיי, בינתיים אתם לא רואים אותו. גם קיירו, מסתכל לכל מקום ואני מזכיר שהוא alert. Yes, very alert. He's so alert, it's not even funny how alert he is. Yes, he's a very big lert. שלום אליי, סטראט. אתה יודע מה אני מאוד אוהב בקלטריפס? באמת? לא קונסנטריפס. יואל, שיר אומרת, מי אתה הציב לאיך היא מגיבה? שיר מדברת על ניזנה, ושיר עוצרת עם ניזנה מול הפס, אומרת שלום אליי, סטראט. אני לא מסתכל לפינה חשוכה באזור הזה, כן? כי הוא עושה ככה. רגע. ערן, איך ליזנה באמת מגיבה לפסל? לפסל של אליסרי? כן. שום דבר? כאן זה איפה שעזבנו אותם? אנחנו הולכים למעגלים. ניזנה, זה פסל של האלה שלה? קיירו, תתחיל לעצום עיניים. כן. זה פסל של האלה שלך? הם באים לאכול אתכם. גרגלו זמן. מה, הוא חיכה לנו בחושך? לא, אנחנו נתקלנו עוד פעם בשטויות... הם הולכים כל כך לאט.
ואתם הולכים כל כך מהר, you lapped them. טוב, דפקנו את עצמנו בסוף. בוא נעשה סיבוב עוד פעם. מה זה, איפה? איך הקרב הנקי יכול להיעלם כאן? מה זה הדבר הזה? זאת שאלה טובה. ואני חושב שבתור שחקנים מנוסים, אתם יודעים מה התשובה. הוא בלתי נראה. מידנייט, לא קיבלתי אינישיטיב מידנייט, ובבקשה תוסיף את זה. רגע, אברוס הכין טול דה דד על אויבים. יכול לעשות את זה? אתה פשוט מסתובב ככה עם טול דה דד כל הזמן? כן, מה עוד יש לי לעשות? אני מחגה ל... אני עם קיירו. טוב, בסדר? על לקרב. אז מספר 2, אתה חוטף טול דה דד. אני רק רוצה להגיד שאם הפרק שלי הייתה כאן, הוא יכולה לראות. מידנייט 11 לא 18, הוא זורק לי פעמיים כל הזמן, אני לא יודע למה. שחר, יש בליינסייט. או, תראו איזה יופי, שלושה אנשים הוציאו 11, תראו איך הדקס ברייקר משנה. שלושתנו גלגלנו על הפנים. שלושה עם דקסטריטי שונה, רק שים לב. אל תדאגו, אני מקדימה, אני אגן עליכם. יופי, כי הדבר הזה בא להרביץ לך. עשרים פיט באוויר והוא עדיין מצליח. לא, ירדתי. כן, תסמנו את המיקומים שלכם כדי שזה יהיה ברור. אוקיי, אז הראשון פוגע. לכן אין אינגלף. אבל יש 14 פירסינג דמג'. כי היא לא ברייג' כרגע. אבל תורך. 14, לא 4. אז תורך אם את רוצה לעשות משהו. טוב, אז אני נכנסת לרייג'. ואני תוקפת אותו עם חרב האש שלי. היא לא דולקת כרגע, כי היא השתמשת ברייג'. או, אוף. אז אני... אז אני יכולה לא להיכנס לרייג'. אוקיי, אז אתה יכול גם להדליק את התור הבא. רייג' זה לך גם לא לחטוף הרבה נזק. כן, החלטה שלך. יש לך בונוס אקשן אז להשתמש. טוב, אז אני לא נכנס לרייג', אני מדליקה את החרב. אוקיי. ואני תוקפת אותו איתה. טוב, ככה זה אמור להיראות כשהיא דולקת? כן. גלגולים ממש נמוכים. 21 פוגע, כן. ו-fire damage... אחלה. רק שאת רואה ש... את רואה כיתוב בכתום רזיסטנס כשאת פוגעת עם החרב אש. אז בזבזתי את הזמן שלי על להדליק את האש, מקסים. לא, זה אומר שאת עושה פחות נזק, זה עדיין עושה. זה לפחות נראה טוב, חרב יפה יותר ככה. ויש לי עוד התקפה, נכון? כן, כן. סבבה? לפחות היא פוגעת. היא פוגעת. כן. הגלגולי נזק לא משהו. אברוס. רגע, יש לך מובמנט, את רוצה לזוז? לא. She wants to tank, like a tank, should tank. She will tank, the tank. אני כאן אתם תברחו. טוב. אוקיי, טוב, אני אעשה טול דה דד על הבחור הנחמד הזה. Never liked him anyway. He knows, doesn't like you. Midnight? Yo, לא נמצא. קיירו. אוקיי, קיירו יעשה שני אלדריג' בלאסט. לא. כן, אולי. כן, כן, לא, אני אעשה שני אלדריג' בלאסט. גלגל קופמה 100 או פעמיים אם אתה רוצה להשתמש באינספיריישן. אוקיי, לא, אני לא אשתמש באינספיריישן בשביל הדבר הזה, זה פחות שווה. אני כאילו זז לכאן קודם,
אני אעשה אלדריץ בלאסט ואני אזרוק איזה קופמה. קופמה אני רוצה לזרוק עם... עם אחר כך. או, 18. 18 מצליח. מעולה. יאללה, שני אלדריץ בלאסט על 3. 1. אוף. 2. אאו. אוקיי, הוא זז גם אחורה. לא, הוא נזכר בחבר שלו. המצלמה והחבר צריך לדעת. זה היה על 3 בכוונה, אירן. זה היה על 3. כן. רגע, השני היה על 3 או שניהם היה על 3? שניהם. אוקיי, מתקן. יפה, ואני אזוז אחורה את זה שנשאר לי. תתתתם. 50. אל תשאיר אותי יותר מ-60 פיט מהם. תשאיר אותי 60 פיט מהם. טוב. שיר. כן. רגע. מלודי על הכתף שלה. שיר. 50. היי קיירו. הלו. תעשה דש. זהו, 15 ו... נשאר לה 35. אומר אותי עלי הכותף שלה. כן, היא תסיים את הוראה כי נגמר לה כל המובמנט האפשרי, והיא תגיד להם, למה אתם פה? תעברו, נסגור את הדלת מהשפעה. בוא נפציץ אותם קצת לפחות, אבל הם לפחות תפציץ לי ככה שתסיימים זה הברברית שלנו. זה לא, יושב כה מאחורי הקיר. אוקיי, אז הצור הזה זז לכאן ולכאן, וזה כל התור שלו. זה זז לכאן, ניזנה תמשיך להתקדם אליכם. היא לא עולה מטטה שלי, היא ירדה. אתם התחלתם לטייל, אז היא ירדה. לא, אני לא ירדתי אבל מגובה 20 פיט, היא הייתה צריכה לקפוץ. אתם לא ירד... אני מניח שאתם יורדים כשאתם יורדים לזה. אם אתם מטיילים... הירידה היחידה ששיר עשתה זה היה לתוך הבאר מהמתכת. אם כשאתם מתחילים לטייל אז היא לא נשארת על המטטה, אלא אם כן אתם רואים אחרת. כן, שיר הייתה אומרת לאחרת היא שערי. אנחנו מנסים למשוך אותו אלינו. גמדה, אמרין, בוא נחזור את הקאנטריפט. לאסוף אותם? לא, לא, להעביר אותם עוד פעם דרך. מידנייט פיספסטור, אז אם אתה רוצה לשחק אותו. היא אומרת לאמרין לחזור את כל הקאנטריפט אחורה. אוקיי. בינתיים כזה מרביס לאמרין. 15 לא פוגע, אז רק ה-23. שזה 16 ותור אבריל. וואו, אבל אם ניקח אותם חזרה מאיפה שהדברים האלה על הרצפה, אז זה יהיה בכיוון אחר. לא, לא, היא רוצה פשוט לעבור ליד עוד פעם. אני רוצה לגרום למשוך אותם לתוך זה עוד פעם בשביל לתקוע אותם לגמרי במקום. אוקיי. יצפיתיון. הוא רוצה כאילו שאתם תעברו לכאן כזה, ואז כשהם יצטרכו... לא, הכיוון השני, הכיוון השני. כן, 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 לכאן. מי אמר שהם לא יבואו אחריכם במקום אחרינו? אם אחד מהם ירדוף אחרינו זה גם משהו. ואם לא, נתקוף אותו. טוב, יאללה, נלך לשם. ממליץ לעשות אקשן. דיסנגייג' ואז... אז דיסנגייג' יהיה בונוס אקשן כאילו? לא, אקשן. לא, זה אקשן והמובמנט, יש לך מובמנט. סבבה. ואני נכנס לרייג'. לא, אבל אני צריכה להתקיף בשביל רייג'. לא, את לא יכולה להתקיף בשביל רייג'? אני פוטט אותם, אבל כאילו... אבל את צריכה שיתקפו אותך או להתקיף כדי שהרייג' לא יגבל. כן, אז לא את הרייג', אבל תשקלי לשתות איזה שהוא שיקוי ריפוי. אל תדאגי על הריפוי. גו. אוקיי, עד לפה זה 15.
לפה, אז... אוקיי, אבל אם היא מזזה, אז היא חוטפת את הקרבות עם אותי. לא, היא אמרה שהיא עושה בונוס, היא עושה אקשן דיסנגייג', לא? אוקיי. ואני צריכה לעלות גם בגובה בשביל לעבור אותם. כן, אז צריכה לעלות 10 פיט, אז נשאר לך 40 לעשות ככה. טוב, מקסים. כמה חטפתי? אם עשיתי דיסנגייג' לא חטפת. אוקיי, עשיתי דיסנגייג' ולא חטפתי, סבבה. אז זהו. זאת הפעולה. אברוס. מספר 2, אני חושב שהוא אוהב את זה. הוא חושב שאני והוא פתחנו מערכת יחסים. תכלס, בקצב הזה שהם יכולים לעקוב אחרינו, אתם פשוט להמשיך לעשות את זה. הוא יענה לך ב... וגלגול עצמות. טוב, מידנייט. או, נייס. מידנייט. תשעה סיבובים, פליז. רגע, זה 30 פיט אמרנו? כן. אבל המטרה שלי די צמודה אליי כרגע, זה לא באמת חשוב. בסדר. שתים עשרה, hit points. אבריל. תודה. אוקיי, קיירו. אוקיי, שני אג'ג' בלסטר 2, זרוק לי 100. לא מצליח. 65. נופ. טוב, אז אני מתרחק משם. אתה רצית אבל להישאר 60 פיט מהם. אז נתרחק איזה 10 פיט אחורה. בוא נראה אם אני מתרחק 20 פיט, אתה תהיה כאן. בסדר, ואז הם גם ככה התקדמו. יאללה, אז... אני לא יודע כזה את קיירו מסתכל... לא להסתכל לפה, לא להסתכל. הוא עושה רוורס כזה ככה, והוא לא מסתכל. ביפ, ביפ, ביפ. אז אתה פונה לכאן, ואברוס פה. שיר. שיר, מרת... שיר אומרת למלודי להוציא את החצי בדארקנס ולעמוד בחשיכה מאחור כך שאברוס, כך שקיירו יהיה מוסתר ולא אברוס. רגע, למה הסתובבתם? עכשיו אי אפשר לשים, לא משנה, לא יהיה דארקנס. שיר אומרת ניזנה, עלי. שי את זה, יש מביאה לה את הסלינג, זה יותר טוב מהקשת שלך נגדם. את המה? סלינג. למה סלינג? כי זה פלאשינג דמג', אומר את זה יותר טוב נגדם. אני מסתכל על הדבר הזה, I don't know how to use this. את שמה אבן וסובבת וככה, זה קל. אני לא חושב אפילו שצריך פרופישנסי בשביל הדבר. צריך. היא ככה לוקחת את זה, אני מנסה ככה להבין איך מחזיקים את זה. זה כאילו זה סימפל, זה אמור להיות פשוט. וואו, היא כזאת גרועה, למה שמרנו אותה? אני אמרתי לכם מראש. ואז שיר, תעוף איתה לכאן כדי שהיא תוכל לראות את ה... מה שיש בתור של 3 או 2 מינה את עושה לו והיא תשלח את מלודי לא ללכת לכאן למה לא ו... טוב נו תעשה אנדריץ' בלאסט על 3 כי... בוא נקרב יאללה נו בוא נעשה קצת נזק נוריד אותם ודי עוד שיפסיקו להגיע הראשון פוגע הוא פשוט מחכה הוא פשוט הוא יגיע ברגע שאנחנו נתחיל לתקוף אותם אז בוא נתקוף אותם חכם שאנחנו נמצאים ביתרון הוא בינתיים יזוז לפה ויתקוף את מידנייט בדיסאדוונטג' למה? הוא מגיע אליי קודם כל למה לא? גובה איזה גובה? אין לנו גובה. יש לנו 10. אוף, שכחתי להתקיע. אז כן, אז הוא מגיע לפה מתחתיכם ומרביץ למידנייט. דיסאדוונטג' אחד, פוגע. והשני, מחטיא. לא. 22? כן, פוגע.
אני לא אוהב את זה שהם עושים לנו נזק, כל הקטע של קנטרופ היה להתחמק מהם, שלא עשו לנו נזק. מה הטווח של סלינג בכלל? הטווח של סלינג הוא פלופים על 110. זאת אומרת שמפה יוצא זה בחיסרון. כן. זה בול אותו דבר כמו ההנד קרוסבו שלה. זה נכון. רק עושה די ארבע. טוב, אתה רואה ככה משחקת עם הסלינג, מנסה להבין איך מתשמשים בזה, ואז משליחה את זה לכיוונם, וזה פשוט פוגע באחד הקירות, טינג טינג, נופל לרצפה, פאק דיס, ונשתמש בבקשת שלי. זה לא בעיה שלי שאת לא יודעת איך להשתמש בנשקים. זה זז ככה, וזה יזוז לכאן. בוא חמודי, בוא. בתור אבריל. טוב, אני לא יודעת איך להוסיף את הגובה. בתור התחלה. תבחרי את הטוקן שלך. אתה יודע מה? זה לא משנה, אנחנו עוברים משהו יותר טוב אחר כך. אז כמה את רוצה? 20? לא, היינו על גובה 10? 10? כן. אז אני בורחת ממנו. אוקיי. תעלי ל-20. אוקיי, אני עולה אז 10, ואז יש לי עוד 40 לזוז, שזה עד. נזוז לפה. אוקיי. אני יכולה יותר. והיה המשיכה לזוז. עד לפה זה ה-50. אוי, למה שאני אהיה בתוך הקיר, אוקיי? את לא בתוך הקיר. מינה היית אומרת לך, אבל ככה הוא לרדוף אחרים, צריכים לתת לו זמן. אברוס. איפה זה? זה לא מאוד מפתיע. הוא רואה שהוא הצליח, אבל... הוא הצליח. רגע, איך ראית שהוא הצליח כמו שגלגלתי? פשוט המזל שלי. עוד משהו? טוב, הוא עשה את זה ארבע פעמים, הוא ידע שאחד מארבע אמור להיקשר. מידייט. תשמע, אתה לא יכול לדבר איתי על מזל שאני צריך לזרוק ברק בשביל לראות אם אני עושה כסף. אתה רוצה את הסלינג? יפר, אתה רוצה סלינג? תביא את הסלינג. יש להם ורנביליטי לבלאג'נינג, סלינג טוב. אקשן, אני עושה רדי לסורוויד. סול ניפול הראשון על זה שאתה רואה? כן. אוקיי. קיירו. אוקיי. שאלה, אני יכול להשתמש בכלל בסלינג? יש לי בכלל פרופ... I don't know your proficiencies. אני יכול להשתמש בסלינג על וויפנס. בואו נראה. לא, וורלוק יוסלס שאין לו לחשים של וורלוק כרגע. יש לך סימפל וויפנס. סימפל וויפנס אני יכול. יש לך סימפל וויפנס. כן, וורלוק יש סימפל וויפנס. אז שיר במקרה לידך. אוקיי, מעולה. אני פשוט אומר, תביא את זה אחרי שאני מתייאש מהמחדה הדבר כזה. כך, תלמד אותה להשתמש בזה. אני פשוט, אוקיי, תסתכלי. לוקחים אבן, כן, רואה ניזנה, רואה, תקחי את האבן. אני מסכים שאתה רוצה להיות להתקדם 5 פיט כדי לפגוע בו. בלי אסתם. בסדר, אז אני מתקדם 5 פיט. אחד. ואז אני מסתכל ניזן, אני שם שם אבן, אני אומר, את רואה ניזן? אז לוקחים את האבן הזאת, שמים אותה כאן, עושים ככה, כמו איזה ברברי, ועושים ככה. אתה מעליב ברברי. כן, כן, אני... אנחנו מגלגלים אחד ופוגעים ניזן עם האבן. שמע, זה יהיה שיפור. רגע, אני אמצא את זה סלינג. אוקיי, את סלינג. אני מניח שהבאת לי גם סלינג בולטס. כן. יופ. כן, מעולה, יאללה. מגיע בסקיק ליד. אוקיי, רגע, אני צריך ללחוץ על הסלינג החדש שלי עכשיו. רגע, בשביל לוודא שבאמת יש לי אותו.
Oh, I met Mr. Bershi כבר היה לי סלינג, מי היה מאמין? טוב, נו. So use your sling like a normal person. אז אל תיקח את שלי, השתמש בשלך, גם. כן. He's collecting slings. Be careful. וואו. 12 נזק, וואי. כן, 12 נזק. זה לא רע. אתה משליך את עצמי, אתה שומע כך, כשזה שובר כמה עצמות. מה, הם invulnerable לבלאג'ן? כן, יואל. טוב, שיהיה. זה למה אמרתי, איך ולמה? זהו, סוף תורי. רק אחרי שעושה את זה אני אומר, הבנת ניזנה? אתה, היא די לא שמה לב אליה, חפשית ככה טוענת עוד בולד לקשת שלה ואתה הופכת על הכתף של שיר, get us closer. טוב, נו, תראה, אוי, רגע, זה לוחץ? רגע, מה אתה, לא, הוא לא מאפשר ללחוץ על ה... מה הוא עושה לי? What? הוא מקפיץ לי את השם של המשחק על הסימון של החץ, כך שאני לא יכול לבחור את החץ. עשיתי F5 אז. אז אני התחיל את הפוע עם פיינטינג בראש. כן, זה מזר, גם לי עושה את זה לפעמים, זה מצפן. הנה, מצאתי אותנו. ו... היא רוצה להיות 30 פיט, אז היא רוצה להיות פה. כן, כן. תיר, תתקדם לפה. תגיד לה, תראי כבר, ו... תכין את האלדריץ' בלאסט שלה אחרי שהיא רואה. אוקיי. אלא כן היא עשתה רדי אקשן, ואז זה יותר... לא, השתמשה בפעולה שלה. אז תגיד לה, תתחיל להתכונן לראות בו בתורך. בזמן, לא בתורך, לא, בזמן שלך. אני לא רוצה להמשיך לזוז. ומלודי בעיקרון מחפשת דברים בלתי נראים, אף פה הלוך, חזור. לא, שום דבר בלתי נראה, אבל ניזנה יורה בו עם ההנד קרוסבור. פוגעת ועושה פירסינג דמג'. That's how I do it. ובוא נעשה קונסייב, מה הסיכוי שהוא יקשל? אין לו אימיוניטי לפויזן? אולי. הוא undead, לא אמור. זה מה שאתה חושב, בסוף הוא אבוביניישן. אוקיי, אז זה ימשיך להתקדם וזה ינוע לכיוונכם ויסיים את רוב. רגע, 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 ירתה את החץ, זה הזמן לאלדריץ' בלאס. אוקיי. אין לי בעיה לעשות לו ברוקוזל ברגע שהוא צעד אחד לפני לראות בו, אבל... ירתה את החץ, בתורה. כן, כן. זה הרדי אקשן. אאו. עשרים ואחד. אז יודע מה? בתורו הוא יעשה ככה. הוא יואל, שלחתי עוד אחד. אבריל? את במיוט. לא, היא לא במיוט. שוב? שוב בעיות? אני אמשיכה, טוב אותי עכשיו? אוקיי, כן. אוקיי, ואני אמשיכה להתקדם, אז... 25 עד לפה, אני לא יכולה לראות את זה. גם... מידנייט כזה, גמד, הם נמצאים בכיוון השני! אבל לא מעניינים אותנו. הם כבר כן מנינים אותנו, בוא נלך לשבור אותם. טוב, בסדר. Let's go break something! מתפצצת לך על המטאטה בעצבנות. הם לא מכעיסים אותי כמו שהיצור הגדול מכעיס, אבל צודקת, לפחות אותם אפשר לראות. אז אני אנוע בכיוון השני. את רואה מישהו פה, או הם כולם הלכו מפה? אני לא רואה פה כלום. הריבוע של אינטנגלמנט נעלם, כי אני קונצנטריישן משהו. נכון. גם הוא נעלם מקודם, כי יצאנו מיני. לא, אבריל כרגע לא רואה שום דבר עוין.
זה אומר שיש ואני לא רואה, אוקיי. כן אמרה עוד אחד, בא אליכם. אפשר ללכת אליו. אוקיי. אז קודם עשיתי 15 תנועה. 25 תנועה. ועכשיו אני לוקחת עוד 25, בסוף אני אתרגל לזה. עדיין לא רואה כלום. לא, נראה שפה פה אין משהו. מי די עושה לך ככה על הכתב כזה? אנחנו נמצא משהו יותר שווה לתקוף מי די, סבלנות. אוי, זה אין שם כלום. זה כאילו חזר... לא ראיתי עד לטווח הזה. זה כאילו חזרתם אחורה, אחרי שכל הדברים שרדפו אחריכם יצאו מכאן, כשהם רדפו אחריכם. אברוס. אברוס. אני רוצה לזמן את קלו לערך... פה? שנייה. אני משער את זה שאנחנו שומעים בטלפתית, כן, פגיעה יפה, לא, אני פוגע, זה כמו לשמוע משחק כדורגל מהשכנים, משהו כזה, לא רואה מה קורה. אבל קלו רואה, אז אני רוצה, קלו רואה את היצור מולי, כי אני לא יכול לראות דרכו. אני יכול להגיד לי אם הוא רואה את היצור מולו? מה זה שלו? דארק ויז'ן 120. 120. הוא רואה תחת של יצור שמתרחק מכם. אני פשוט רוצה, אז אם הוא היצור בערך פה, אז אני רוצה שפשוט הוא יתקרב לפה בתורו, ואני אטיל בונוס אקשן דרגון ברף. דרגון ברף, צריך להטיל במגע. לא, הוא זה שלי. ערן, ערן, פמיליאר יכול לשלוח טאפ ספל באמצעות הריאקשן של הפמיליאר. על עצמו? כן. Let me parse this for a second. אלון, הפמיליה שלך אמור להיות חכב יותר לדעתי במיקום שלו. אני לא רואה אבל. זה הקטע. אני לא רואה. אם רק היה לנו קשר טלפתי, אבל אני אמרתי, אני שוב כאילו אמור להגיע עד 15 פיט מהייצור. אני לא יודע בדיוק איפה, אבל... זה המקום שאני אמור לראות. אם רק היה לנו קשר טלפתי ומישהו היה יכול לשאול. אוי פעם, אוי. אוקיי. איפה אני יכול לשים אותו ש-15 פיט מהם? אני מצביע עליך. I accept this. פה זה אתר. לכאן או לכאן שים. I accept your premise. יופי, אז הוא מגיע. אני אטיל. דרגון ברף ובונוס אקשן שלי. איזה סוג? קולד. קולד. היית אומר סוג בלאג'נינג. יותר טוב. דקסטריטי סייב. נכשל. זה פוגע באדמה. ואתה רואה שהוא חוטף קצת נזק וחלק פשוט מתפוגג לצדדים ואתה רואה כתוב בכחול, רזיסטנס. טוב. וקלו חוזר. אני ממש רואה את זה כמו פוקימון. קלו, use that, not very effective. קלו, come back. כן, לגמרי. זה פשוט כאילו נשק, כאילו, אתה יודע, זה כזה בונוס אקשן כזה של... אני כאילו תוך כדי טולדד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 ד
פול ואומר לאברין, רואה, אני יכולה לרפות אותך, אבל בוא נלך לשבור משהו. לא, היא ריפה את עצמה. זה לא הבנתי. כן, היא מסתכלת עליה כאילו בברוגז, היא מרפה את עצמה עכשיו, עד שתקשיבי לה לעשות את זה.
אוקיי, קיירו. אוקיי. אני פספסתי רגע, מה שנלחמנו מולו כאן כבר מת, זה שהיה מולנו? לא, הוא ברח. לא, הוא המשיך ללכת אחרי מידנייט פשוט. אוקיי. פשוט התקדם קצת ואתה תראה אותו. אוקיי, כן, כן, לא, אני יודע איפה הוא, פשוט חשבתי שאולי זה שנלחמנו איתו מת, אבל... שחר, יש לו את התסכול הזה שקורה כשאני נלחם בוורלוקים, שאתה כל הזמן הולך לאחור במקום להתקדם קדימה? זה... אני מכיר את זה, זה ממש מבאס. וורלוקים מרושעים עושים את זה. אוקיי, אני יכול... אם אני זז לאיפה שסימנתי ב-40, אני יכול לפגוע בו בלי שיש לו איזשהו קאבר או משהו, נכון? נכון. מעולה. אז אני אזוז לכאן. אוי, רגע, אזזתי את המסך וזה נעלם. רגע. אני רואה איפה זה היה? 40, כן. סבבה. מעולה. ויאללה, סלינג שוטים. לא יאמן שהידרדרתי להשתמש בסלינג. יש להם! ביינג! אני יודע, ועדיין, וורלוק, קוסם, משתמש בכל היכולות. סלינג של ילד רחוב. נהדר, אני אוהב את זה. צריך לדקת האגו. אני ממש ממש אוהב את זה. האמת, אם לאבריליין בלאדלינג וויפן נגדם, סלינג יהיה יותר יעיל ממה אחר. זאת סיבה להחזיק מגוון נשקים מעניינים. ושחר, אם אתה יכול לבקש ממי שהציע בשבילך את הדמות, שישים עכשיו את קיירו ככה במקום עם המטה הגדול ומרשים שלו, איזשהו רוגת קטנה מסכנה שמנסה ככה להתאם לספאל. קיירו, לא רוגת קשה מסובבים, אלא רוגת קשה עם עץ כזה בבי שזורקים. כן, טוב. שיר אפה ועושה early and roll בין קיירו לאברוס. ברל רול. היי, תגיד. בוא נזכר מה המובמנט של... זה לא ברל רול, זה יותר קורסקו כזה סביבו. כן. לא, האמת זה ההגדרה של ברל רול. early and roll זה הזה שאתה מסתכל סביב עצמך רק במקום. לא משנה, היא תעוף לכאן, תגיד. כמעט הרגת אותו. אני גונבת לך. מרדר. אין לי רגע לבדוק משהו לגבי הדראו אליט ווריור. וואו, אליט ווריור ממצא אליט ווריור. ערן, אני מופתע של אליט ווריור אין פרופישנסי בסימפל ופנס. שנייה רגע, היא אליט ווריור? כן. אוקיי, אז קודם כל אתם שיקרתם לי שאין לה שום הדרכה, ודבר שני, היא על הפנים. סתרה מידה פנים שהיא מטומטמת, לא רק לעזור. דראו הם מאוד טובים, האליט וורייר הם קטלניים נגד יומנוידס כמו אורס, או קיירו. האמת שהיא כבר הרבה פחות קטלנית מולי. כן, עכשיו, כן. אבל לפני זה הייתה יכולה להוריד אותו במכה, אותך גם. אני חושב שבשביל זה באמת היא תגיד, שתוריד אותנו. אם שיר תסכים לשתף פעולה. זה לא בתור, כן, אבל זה לא יהיה עכשיו. היא אומרת לה... היא לא יכולה לסיים את התנועה שלה למטה? לא, זה עוד מובמנט. אין לה מובמנט, זה נשאר לה. היא עשתה את כל החמישים. אוף. היא אומרת... אז תחילה, אתה עושה את 50 ואז תוך כדי זה למטה? לא, זה עדיין את ה-10% של מובמנט. כן, זה לא... היא... בוא נגיד אז היא תסיים בערך פה, אבל אז יש לה פחות טווח ראייה, אז צריך להשתמש במקסימום ויז'ן. כאילו, בינתיים ניזלה אמורה להיות פה, היא תגיד לה עוד רגע. טוב, זה זז לכאן, וזהו. זה זז. לא רוצה ללכת עלינו? לכאן. שיבוא אליי, הוא עובר את כל הבמפרס בדרך עוד פעם. אתם שוכחים שכנראה אחד או שניים נמצאים מאחורינו בדרך שהלכנו והגיעו אלינו מכאן איפה שקיירו לא יכול לראות? את שומעת בקשר הטלפתי, כיפה לא! אז אני חושב שמאחורי שיר ניסן אומרת פאק את, זה לא יעיל נגדם, והיא שומעת את הקקקק של
נו, של ההנד קרוסבו, לא דרס חגורה, וניזן פשוט נשענת לאחור, תופסת את, את המטטה עם הרגליים, ואז מחליפה לידיים ומתגלגלת לפי מטה. אני טיל משל לאקרובטיקס. היא פשוט נוחתת ומטה וזזה לכיוון היצור הזה. היא תזוז לכאן בערך, לעמדה מאגפת, כי היא פשוט צריכה לשלוט את המגן שלה תוך כדי בית החרב. אז זה התור שלה. גו דראו! זה יעשה ככה וככה. וזה אתה מה? כן, הוא יזוז עד לכאן וזה יהיה כל התור שלו. אבריל. טוב, אני רוצה להתקדם, אני רוצה גם להחליף נשקים, אז זה יעלה לי פעולה, כי אני לא רוצה לזרוק את החרב שלי. כן, זה ללך פעולה כדי להחליף נשקים בלי לזרוק. אני יכול לציין שאני נמצא שם, אז אני כזה גרזן, תופס החרב שלה, גרזן. עדיין, זה עלה לפעולה. פטיש. כן, יש לי וורהמר, אז אני מחליפה את החרב לוורהמר, ואז אני זזה 50. כן, זה בונוס אקשן כזה לנער אותה כדי ללחוש את המילת כיבוי, להחזיר אותה למקום ולשלוף את הוורהמר. אני מקווה שהפטיש הזה יהיה שווה את זה. בוא נראה. דרך אגב, זה למה לוקחים איך קוראים לזה שמחזיק חרב? לדן מקרמיקה לפליימינגטון, כי אז הוא צריך לחבוט אותה. גאון, גאון. בקניות הבאות. אבל רוס. שיהיה כרגע, שיהיה הייתה ששולפת את הנדן הלא קיים של הגמד ושובר את החוטה עליו. אבל רוס. אלון אתה מיוט. אבורוס אומר לקלו, אני בוחר בך. דק סייב 16. מצליח. חצי רבע נזק. כן. דרגון ברז יכול לבחור, נכון? אתה לא חייב. בהטלה. בהטלה הוא בוחר. אוקיי, יש לך ויטליטי לעוד 6 תורות. אוקיי. לא חוזר. It is, it has been told. יש ויטליטי לעוד 6 תורות. מידנייט. 5 hit points. אבריל. ייי. אבריל. קיירו. יעיל, זה פשוט. I will sling number 2, please. אתה יודע כמה אתה צריך להגיע בשביל להוריד אותו? זה מספיק. אתה... אני חושב שאנחנו רואים את קיירו כזה ככה, אוקיי, לא עושים זה מה שהייתי קטן, מותחים, איפה בפנים, פום, ואז ככה, כמו בסנייפר שוטס, מסנייפר אליד, ככה רואים את זה, עוקבים אחרי הכדור כזה, ואז איזשהו, אחד מהראשים הגדולים, הראש הגדול היחידי שעוד תפקד מסתובב לכיוונך, ואז האבן נכנס לתוך ארובת העין הימנית, פשוט ככה קרח שוברת הצד השני של הגולגולת, והדבר הזה פשוט קורס לערימת עצמות. הד שוט. לא, זה סקול שוט, אבל... יום, יאללה קיירו. עוד משהו? לא, אני פשוט מסתכל על זה כזה. Maybe the sling isn't so bad. Yeah, maybe. אתה תראה מכבון של הקשר הטלפטי ממינה. הם שוברים לנו את הכל! מה? הם לוקחים את השיעור משהו. אוקיי, אז שיר. רגע, מובמנט 25 לכאן, בוא נראה אם אנחנו רואים משהו. לא רואה אף אחד, אז בוא נזוז עוד קצת. יש לי עוד 25, אז זה לכאן. נזוז רגע לכאן. לא, אוקיי, כאן אני כבר רואה אותם, אז אני אשאר כאן. שאלה אם אברוס רואה אותה. כן. ושיר תרד למטה. תעוף צמוד לניזן, אה?
תתפוס לה באוזן ותמשוך, תגיד, את בסדר? את מנסה לבוץ פה? תעלי על המדנטה. לא להתקרב ליצורים כאלה. אם אנחנו נפגשים במוירל, את יכולה לרדת ולהתרחק. ילדה רעה. היא פשוט מעיפה לך את היד ברגע שאת מתקרבת, כזה, אל תגיד לי מה לעשות. זה כל האקשן שלי. וואלה, יש לה, יש לה אטיטוד לחוצפה הזאת. תשאירו אותה למות. זה היה כל האקשן שלי. שזה די דעה. כן, כן. שיר משקיעת האקשן ולהטיף לדראו על זה שזה לא בסדר, שהיא לא מודעת לסכנות, ויורדת ככה למוות שלה. אני הייתי מבקש פרוב... כן, אני הייתי מבקש פרסוויז'ן. כן. לא. לא. היא תרוץ לפה. למה אני גולל לכיוון הנכון? לא, היא לא יכולה להתקרב אליו מספיק בשביל לעשות משהו שימושי. Use the sling, bitch! אוקיי. זה במקום use the sling look. תור אבריל. אמין, גו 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 גו. בורחת, סתם. הולכת לחפש את מי שבאנו להרוג בסדר מידנט, אני יודעת שמשעמם לך. בטוח נשאר עוד משהו. יש פה עוד אחד אם אתם רוצים. תשאירו לנו. את רוצה לרדת לרצפה בשביל זה? You snooze, you lose. אני אצטרך להשתמש, אני יכולה להשתמש בחלק מהצנועה, אבל אני לא אוכל להתקיף. נכון. תסגי אחורה, גרמי לו להיכנס לתוך הזה, ואז ניכנס פה. מי לו להתקרב אלינו? או, אני יכול לדחוף אותו לתוך זה. אם האנדריץ' בלסטיל היה עובד. אני חושב שהמובמנט, הוא צריך לעשות מובמנט בתוך עצמו רגע. שלח את הקלטרופ שוב? אז אני אעצור כאן. אוקיי. אברוס. אנטרס, לא כתוב תנאי, אנטרס. לא, אני יכול לדחוף אותו לזה ברמה עקרונית. יאללה. אני אוכל להתקיף אותו אם אתה דוחף אותו לכיוון שלי? אם את מכינה פעולה. ולמעלה באמת השתמשת בתנועה. לא יגיע לפה. אבל צריכי לרדת לפחות לאחד, לסופית. על מספר 3, וקלו עושה מכין אקשן למקרה שהוא בא לעשות עליו את ה... אוקיי. יש ויתה לטיל עוד 5 תורות. תור מידנייט. אלון בונוס אקשן. אוף, דרגון ברף זה אקשן של אבריל, 12 היט פוינטס. נייס. בונוס אקשן, זה היה בונוס אקשן. זה היה בונוס אקשן. אקשן מובמנט, אני מטפס על הגמדה ומתכנן לקפוץ על הדבר הזה. אוקיי. שהאקשן שלי, אני רוצה להגיד שזה פולימורף. אתה מטיל עליו פולימורף? או עליך? לא, ווילד שייפ. אני פשוט קופץ ועושה ווילד שייפ ליצור. I'll allow it. כי זה מגניב. אם זה יעבוד, קבל את אינספיריישן. קיירו. קיירו? כן, בקשר המוחה אני פשוט אגיד לשיר, שיר תזכרי שאת יכולה לדחוף אותה ממדג' בלס לתוך הספייקס, ואני בינתיים אני פשוט אמשיך with my sling, because אתה יודע, לא מחליפים סלינג מנצח. הסלינג... אתה מרחק 40 פיט ממנו, אתה מגלגל... נכון, זה כיסרון. אני מתקרב אליו לפני זה. אז תוודא שאני מתקרב. אז אני מתקרב, כן, בוא נהיה כאן. אוקיי, אז כן, הסלינג אכן מנצח.
ניצחון הוא לאיש עם הסלינג, זה... שיר. בלסטט? לא שומעים אותך. שיר עפה לפה, מסתכלת על זנה, על הדרך סתם עושה קוויקן אלדר אקדס, מטילה את המטה שלה הצידה. דרך אגב, אני חייב לציין ש... יום ראשון הוא בא לי ידיעתי שאלדריץ' בלאסט בקאנטריפ זה אחד סורסרי פוינט ולא שניים, קוויקן בקאנטריפ זה אחד סורסרי פוינט ולא שניים. לגמרי. רגע. עד עכשיו הורדתי פעמיים את המשאבים שלי. אני מניח שאתה יודע איך הדברים שלך עובדים. בסדר, לא נורא. והיא מסתכלת על זנה ופונה אליה ככה אומרת לה, רגע, לא, כתוב, when you cast a spell that has a casting time one action, you spend two source of points to change the casting time. רגע, אבל אמור להיות משהו קורה עם זה קנטריפ. לא כתוב שום דבר על קנטריפ. אמור להיות כתוב, אני מאמין. זה כתוב רגע, לסורסורר. רגע, סורסורר. וכאילו זה מופיע על הסורסורר? זה לא מופיע לך ב... לא, לא כתוב בסורסורר. כתוב, when you cast a spell that has a casting time one action, you spend two sorcery points to change the casting time. אז אני מצטער, אני הסתכלתי על טווין. זהו. אוקיי, אז כן עשיתי את זה נכון. נפלא. טווין זה אחרת. כן, כן. עשיתי את זה נכון, אני פשוט... עדיין, אני מזכיר לכם שארתם אותי. והיא... מסתכלת על ניזנה ואומרת לה בצורה מאוד פשוטה. אני ארסק לך את הפיקות בברכיים אם תמשיכי להתנהג בצורה כל כך... בצורה כל כך פוגענית לעצמך. כן, זה מאוד שיר. זה האקשן שם. אני חושב, אני חושב שהיא תגיד, שהיא תגיד לך, אתה יודע מה? בסדר, גלגל פרספוישן בחיסרון. עכשיו אני מנסה להפיד, לא, זה כבר אינטימידיישן. אוקיי, אינטימידיישן בחיסרון, אינטימידיישן בחיסרון. באמת, היא רואה איך אנחנו מפסיצים פה. אוקיי. אוקיי, אז טוב, אתה יודע מה? שיר תשתמש בסורסורי פוינט לגלגל את ה-14 הזה. מה? סורסורי פוינט? את הזה של ה... נו, הזה שאוסף לו ביטה שם. אינספיריישן? מג'יקל גיידן. שאתה נחשד באביליטי, אתה יכול שיש בסורסורי פוינט, אתה נסות לגלגל, ומבחינתי זה כישלון. כן. הנה, השתמשתי בסורסורי פוינט. היא מסתכלת עלייך ואומרת לך, אני מתנהגת בצורה שפוגענית להם, אני הרבה יותר יעילה ככה נגד היצורים האלו. תתעכב את אבותי. מה? תתעכב בתוך אחד מהם, כנראה ותאכלי את אבותי. כי הייתה בי קודם עשו לה אינגולף. יפה לדעת על מה בטוח. לה לא עשו אינגולף. נכון, זה קיירו עשו אינגולף. איך אני מסתכלת עלייך? קיירו עשו אינגולף. עשו לה, נכון, קיירו הציל אותה. עשו לה אינגולף. נכון. קיירו פשוט אפשר לעשות לו אינגולף, אז זה היה כזה... היא מצביעה עלייך עם היד של המגן, מחזיקה אותו ככה... אני יותר מהירה ממך. רום גנזר. את הולכת לסיים 500 פיט למעלה בתוך קיר. אבריל, תגלגלי קוף 20, קיירו גלגל קוף 20, שיר קוף 20. יא, מוירה נגיע. בוא נראה אם גם יצא 20. קיירו מנצח. אני רוצה להזכיר שאני אלרט, כי לא אמרתי... רגע, ומלודי הייתה צריכה לעוף... לעוף לפה איזה 60 לחפש אם היא רואה מישהו, כאילו להתחיל לעוף לפה ולראות אם היא מוצאת מישהו. דימה, לא, זה לא החלטה, הוא פשוט יזוז לכאן ואתם רואים שהוא באמת, הוא מעיט כשהוא מגיע לקלטרופס ולכן הוא נעצר שם וזה כל התור שלו. נעצר ברמזור. וואי, האמת זה שימוש גאוני. שנייה. אם אתה רוצה רגע לעשות חישוב, לומר עוד שלוש תורות הם פה ולשים טיימר, נלך על זה. לא, זה בסדר. זה בסדר.
אוקיי, אז ניזן כרגע פשוט ככה עומדת עם החרב והמגן שלה הזה. ומה אתה איתו מעדפה שאני אעשה? זה הרבה יותר יעיל. תשאר, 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 תראה את עצים. תשאר, היא בחיים, תהיה יותר פחות יעילה. יש מגבלה על החצ... מוירל, מוירל. יש כמות מוגבלת של חצים, אין כמות מוגבלת של זה. יש לי 20 גולד. אוקיי, היא תחזיר את החרב למקום ותשלוף את ההנד קרוסבור. היא גם עולה על המטאטה? כן, היא תעלה על המטאטה. יופי. אבריל. אני אומר לך פשוט בראש, תקשרי אותה פעם הבאה עם רצועה. יהיה הרבה יותר יעיל. גו ברקיס! האמת שאם הוא נתקע פה אנחנו כבר לא צריכים להתייחס אליו כי הוא נתקע והוא לא הולך להתרפות בזמן הקרוב. הוא לא יכול לחזור אחורה ולא כלום. אם המהירות שלו צונחת לאפס, לא, הוא תקוע. הוא תקוע. עד שהוא מתרפק. טוב, אז אני אעבור אותו ואמשיך הלאה. לא, קנסימו, בוא נסיים הדברים האלה. מה? שלף פטיש בשביל זה! בוא נחסל אותו. שלף פטיש במיוחד בשביל זה. זהו הפיתוי סוף סוף לפגוע במשהו. אני רק מזכיר לך, אני תמיד יכול לעשות רק לקבל את זה. רגע, לא עשית רדי אקשן? אני עשיתי רדי אקשן. נכון? עשית רדי לאטק, את יכולה לעשות בתור ריאקשן לתקוף כשהוא מתקרב. קודם כל תתקפי בריאקשן שלך. נכון, אני יכול לשמש בריאקשן. שהוא התקרב. And then smashing twice again! אה, אני מזכיר, אם אתה עושה רקלס זה באדוונטג' שתיים לא, רק בתורה זה היה בתורך? זה היה בריאקשן? לא, רק בשתיים עכשיו את יכולה לעשות התקפה בתורך ואם את רוצה לעשות אותם רקלס 42 דמג' וואו אני יכולה עדיין לא התחלתי רייג' אני יכולה לעשות רייג' ברקלס באותו תור או ש... כן, רייג' זה בונוס. כן, השאלה אם את רוצה לעשות רייג' כשיש לך אויב אחד אחרון. כן, יש לך אויב אחד ואת הולכת לשבור אותו בתור הזה. כנראה, כן. ואם לא מידנייט תשבור אותו בתור הזה, כאילו, מה שישאר. זהו, אז אני משקיעה בו את כל מה שיש. אוקיי, אגב, תזכרי שרקלס זה פשוט אומר איך את מבצעת את המתקפה, זה לא מבזבז לך אקשן או בונוס אקשן או משהו כזה. פשוט רייג' הוא משאב שאין לך אותו כל הזמן כאן זה התקפה ראשונה התקפה שתמורה עשית רייג' בסוף או לא? לא בלי רייג' אבל עם רקלס בריאקשן לא עשיתי רייג' עכשיו עשיתי רייג' ורקלס אוקיי אז רגע, איך רייג' דמג' מוגדר בדיוק? אם אני זוכר... איך שזה מוגדר כאותו דמג' כן, זה מוסיף לך נזק כן When you make a melee weapon attack using strength you gain a bonus to the damage roll that increases as you gain levels בלה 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 in the rage damage יפ, יפ it is אז הראשון עושה 22 עם התרעה הזאת יותר למקום, אני יכול לראות השני כן, אז הוא מגיע אלייך ועד כזה נופ ואז כשהוא נצא מתחתך כזה את רואה את הידיים נשלחות לכיוונך כזה קרח ואולי אפילו לקראת סוף כזה פשוט לזרוק את הפטיש עליו והוא נקבר ברצפה אוקיי אני רק רוצה להגיד שמידנייט התכוננה שהוא מגיע ואז היא קופצת אבל אין כבר כלום נכון, לא השתמשת בריאקשן שלך כן, דרך אגב, אבל כנראה מאבדת רייג' עדיין יש לה רייג' כן, אבל אם את לא... כן, אם תור הבא שלך לא תוקפים אותך ואת לא תוקפת, את מאבדת אותו היה לנו סמל נחמד לרייג' הנה, רייג' אברוס אני לא רואה אף אחד, אז אני עושה מכין את האקשן ל... אוקיי, ויטליטי לעוד ארבע תורים, אני צועק כמו אוריאל, בוא עיניי, הפחדן, יא אפס, מה נראה לך? אבריל, בוא מקורות! אבריל, אז בפול? דימה, נעשה את זה ככה, ותגידו לי מה אתם עושים. רגע, אבריל בפול?
נראה לי. לא, אני שנייה עד 125 ועדיין לא הגעתי לשם. אני רואה אותך ב-125. אני רואה 114, אבל אוקיי. עכשיו את בפול. סגור. אוקיי, אני פשוט... אוקיי, אני פשוט אומר, טוב, בואו נמשיך לחפש אותו, ו... את אמורה לראות אותו, שיר, לא עם בליינד סייט. כן, כן, כל ראונד דוקרת את אבריל עם סכין, ואז מרפא אותו. היא אומרת, אאו, אאו! למה? בשביל שתקרא. כן! כי אחרת את אין לך ראש. אני חייב, את חייבת להיות מותקפת בכל ראונד בשביל לשמור. אז אני שומר, אם אני פוגע אני מרפא, אם אני לא פוגע אני לא מרפא. מאוד יצירתי. כן. גלגל תקפה. עם הדגר. בואו נחפש אותו. האמת היא, אם יש לך פחות מ-10 סטרנק, תעשה אנארם, זה גם ככה לא יעשה נזק. אוקיי, תן לי עוד 4 גלגולים כאלו. השאלה שמעניינת אותי, מתי אבריל פשוט מסתובבת, מחזירה להסתירה, לכי מצלצלת. גם שאלה טובה. כי את מחזיקה את הרייט שלי בינתיים, אז... אני כזה... בסדר. אני הולכתי מתעצבנת מזה, אבל מתעלת את העצבנות לחפש. כן, כאילו. שיג דמת! היל! אוקיי, אני מסתכל, אני מנסה לבחון כאן את האזור, לראות האם יש כאן משהו בלתי נראה בחדר הזה. איך אתה מזהה דברים בלתי נראים? דברים? ורבים? איך אתה מזהה דברים בלתי נראים? איך אני מזהה? קודם כל אני אלר. אוזן, גרון. זה אומר שאם אני עובר ליד משהו והוא רוצה לתקוף אותי אני ארגיש את זה. עכשיו אני מנסה לראות, אתה יודע, אם יש אבק שבמקרה לא אף במקום הנכון, אתה יודע, או אם יש רעשים כלשהם, אני מנסה להזין, האם יש רעשים, נשימות, צעדים. גרגל פרספשן. אוקיי. מידנייט יורדת מהמטאטה של אבריל בזמן שאתם עושים. אתם רואים את מידנייט שולפת את הקורטסטאפ שלה ויש הברגה בעץ. ושולפת מהטפה, סוגל, מתחילה לטטט את הקאנטריפס, חזרה קלטרופס. ניזנה יורדת מהטפה. כן, שיר אומרת לה, שאת רואה, הכי טוב שאתה יכול לעשות זה פרי פייר ולברוח, שלא תאבדי ריכוז. יש פה עוד חברים שלנו. תגיד לו זמן. בזמן הזה מלודי גם מחפשת דברים בלתי נראים עם בליינד סייט שזה טיפה יותר טוב מפריסקט. למה הוא זורק לי פעמיים? אני לא מבין. אני גם לא יודע, תתקן את זה? כנראה הרול 20 שלך פתוח בשני מקומות. למעלה מזה, זה יכול להיות תסבר. זה מה שקורה לי בדרך כלל כשזה מגלגל פעמיים. פשוט הרול 20 פתוח פעמיים. אין לי מושג. תסגור את כל הדפדפן ותפתח אותו מחדש. 11. טוב, אני אגיד שלאבריל עדיין יש את הרייד שלה והיא שמה לב אליהם מספיק זמן בשביל שהם עדיין קצת רחוקים ובכל מקרה יצורים מאוד איטיים. מה אברוס עושה? אברוס, אני ממשיך להחזיק לקלו כי זה דקה, אבל אני מניח שבוע הוא עושה... יש לו נגיד 3 תורות עם זה? 2? בוא נגיד ש2. 2 זה לפי הספירה שלי גם. יגיע לפה, וינשוף עליהם. והוא נושף, ונושף, ומפיל להם את הבית. כן, יכול לתפוס את שניהם. יופי. מה? 60. 60? כן. מה 60? הוא סופר לי. כל פעם ששחר מפריע, כמו שמישהו אחר או בדיחה מטופשת. אוקיי. אוקיי, זה קצת מקפיא אותם, אבל ממשיכים לזוז. He is being told, and he isn't listening.
אז... ללמוד מהבחורה הזאת. אז, אז ניסתה ככה עוברת ליד שיר, let me show you how it's done, והיא רצה עד לפה עם החרב של השלופה ומתחילה מולטי-אטאק על הדבר הזה. אחד, שתיים. הראשון לא, הראשון פוגע אבל השני לא, אבל כן מורידה לו קצת. כנראה גם קצת ברברית. ותרום מידנית. מידנית, אתה תתות את הקנטריפים חזרה לסאג וגל. מה? לא, חכו לי! בוא נגיד שבתחילת תורך, בוא נגיד שעד סוף תורך אספת את כל מה שיש פה. ואז היא תעשה עוד 25, כי זה כל מה שיש לה, והיא תגיע לכאן. זה אקשן ומובן. היי רו. אוקיי, אני משומע שיש שם מסיבה ולא הזמינו אותי, אז אני מסתובבת. בוא נלך רגע לכאן. ממש עומדים ליד הכניסה, אבל נכנס יותר מדי קרוב. ממש ליד הכניסה, אוקיי, אז אני לא אלך יותר מדי קרוב. אני אלך לכאן. אוקיי, זה 30. המסדרון מעניין אותי. איפה הכניסה? הם כאילו מפה, אתה רואה? כן. חשבתי שהם הרבה יותר רחוק, ומישהו שם חץ מטורף, אז חיפשתי. אוקיי. יאללה. לא, נסתתי חץ למשהו אחר. אוקיי, I will sling this one. זה שהכי קרוב אליי, בוא נראה שאני בטווח של 30. יפה, בדיוק. Sling away. הרי, זה אינישטיב. אוקיי. שנייה. אז הטוקן לא היה מסומן. למזלי הרב. אוקיי. זהו, פשוט עשיתי חץ למעלה, כי חשבתי שזה היה גלגול האחרון, היה סלינג. אירן, תשים לב שאני 11 והוא קצת... כן, שמתי לב. 20 פוגע. מעולה, 8 נזק. That will show him. אבריל. אוקיי, אני מתקרבת עד ליד ניזנה. אני אומרת לניזנה, אני ממש גאה בך. ואני תוקפת אותו עם הפטיש הזה. אני אמצא את הפטיש מחדש. You need to remember where you put your hammer in. Always be reckless. מתקיפה רקלס? את מתקיפה רקלס? אבל הבנתי שהם, כן, הבנתי שהם לא תוקפים אותי אף פעם, אז יאללה! זה אחד. זה לא מספיק. זה כן מספיק. בשביל קצת הגיון, הם ידחפו אחד את השני ויסדרו מחדש, וזה יתקיף את אבריל, כי you seem to be an easy target. 22 לפגיעה, ועוד 23 לפגיעה. אז 30 נזק, and you are engulfed. שיפ! תראה אחד, הוא מושך אותך עלייך. אליו. ותכן, זה לא 30 נזק, כי יש לך... רזיסטנס, אז 14. ומידנס עשה את הוראה, אז השני יתקיף את ניזנה. סלאם, והוא לא פוגע בכלל, היא מהירה מדי. שיר. אם אתה מדבר אני לא שומע אותך. שוב איבדנו מישהו? או שאני איבדתי את כולם? זה אני שאיבדתי את כולם. אוקיי, ניתן לזה רגע. לפחות אני עדיין מקליט. אני אנסה להתחבר מחדש לשיחה.
כן, זה נראה לי כמו הבעיה של כולם. הלו? No route. Okay, we seem to be having complete Discord issues. Very severe Discord issues. I seem to be still broadcasting. אבל בדיוק התחבר. אוקיי, איפה איבדתי אתכם? איבדת אותנו... להתנתק, כולם להתנתק. למה? לא, זה עובד עכשיו. למה להתנתק? אוקיי, הוא נעשה את הבעיה. אחרי שצריכנו להתחבר, למה להתנתק? לא, חשבנו אנחנו לא רואים אותך כמצלמה. אתם לא רואים את המצלמה שלי, זה נכון. איך עכשיו? כן. אני לא רואה את שלך. אבל... כן. אחלה, אוקיי, חזרנו. We are back. אז מה שקרה זה ששיר התקדמה, אופס, קרוב מדי. 20 פיט. הייתי רוצה לקחת את ניזנה ולמשוך אותה לאחור ולומר לה, אנחנו עושים eat and run. אני מחכה שאת תוקפת, אני דוחפת אותם לאחור, ואת הולכת לאחור עכשיו. ואני הייתי רוצה לדחוף את דיזלה לאחור 10 פעמים, שזה חצי מהתנועה שלי. אני חושב שזה יותר כזה, את באה אליו ואומרת לה, we do hit and run, אני כזה, I do hit and hit, ואת פשוט ככה מושכת אותה לאחור. וואו! והיא עושה ready action ל-Eldritch Blast. רגע. האמת היא, תעשי תעשה קוויקן אנדריץ' פלאסט על 2 ותעשה רדי אקשן אנדריץ' פלאסט על 1 אחרי שניזנה תוקפת. בדיוק, תעיפי את הדבר הזה. אוקיי, אני כן אגיד לך... לא, לא, זה אינגוף, זה לא ישחרר אותה. נכון, אינגוף לא ישחרר אותה, זה מה שאני רוצה להבהיר. אז, זה על מספר 2. כן, תזוז תחנה של פה. זאת אומרת, לא מנסים להרוג קודם כל אחד מהם. אנחנו רוצים לשמור אותם רחוקים כדי שהם לא יכולו לתקוף. אז זה על אחד, ורדי אקשן הוא לתקוף את אחד אחרי ש... זה על שתיים, ורדי אקשן לתקוף את אחד אחרי שניזנה תוקפת אותו. אוקיי. אני רוצה שניזנה תתקוף, היא תתקוף את הבונפאי לאחור וניזנה תלך לאחור. זה מה ששיר אמרה לניזנה, אני רוצה לעשות. אוקיי, דוחפת את השם את ה... שפשוט האלדריץ' בלאסט מורח את הדבר הזה על הקיר. יש לך שני תורות של דרגונס ברס. סליחה, יש לך תור אחד של דרגונס ברס. אברוס. תורי? כן. אוקיי, כן, אוקיי. סבבה, אז... לא? לא יגיע ל... מספיק להגיע לפה. מגיע לפה, ועושה עליו. לא נראה לי שהוא יצליח. לא, הוא נכשל. 12, 6 נזק, והוא יזוז לפה. ואברוס יעשה את all the dead, תתן לו את ה-wisdom save שלו. It has been told. Whoa, nice damage roll. אהה! Hold you. Nizana, תתקדם קדימה. And give him the old 1-2. זה ככה. ו אז די Nizana קופצת עליו. קרח קרח, והוא פשוט מתחיל להתפרק מתחת למכות וכזה על כל החברים שלי, והקרניים שעוברות מעל הרמת עצמות המושחתת הזאת. אפילו לא הייתה צריכה את זה. אז היא מתה, אז שיר יכולה
אוקיי, אז מוסי מעדיף הגדרות מדויקות של רדי אקשן. עקרוני הוא אמר אחרי... בונפאי לא מספיק, אחרי שליזנה תוקפת לעשות אינדו רפסט על בונפאי. אמת, די, אמרת על אחד, אם לא היית אמר לי... אמרתי על אחד? כן. אז עזוב, אם אמרתי על אחד, לא רלוונטי. כן, הייתי צריך להגיד פשוט אחרי שהיא תוקפת. קיירו. טוב, נו, לא נורא. אוקיי. בואו נראה. Use your sling! No shit, שרלוק. אוקיי. Use your שרלוק. אוקיי, כאן זה אמור להיות בסדר. אמת? אמת. יאללה. ובואו נזרוק. אוקיי. עוד 16 נזק. וואו, נייס. כן. יכול להיות יותר מגניב עם הקריט אקס יותר גבוה, אבל ניקח את זה. יש עוד 3 תורים של רייג'. היא לא צריכה יותר מזה. אוקיי. אני מזכיר אם את תוקפת לי בפנים רקנס, או... אני מזכיר גם את זה. מה אתה מזכיר? את המולטי אטאק? שכרגע אבריל is considered grappled, אם היא רוצה לנסות לברוח ה-escape DC הוא 15, ואם היא עדיין תישאר שם, אם עדיין היא תישאר שם בסוף תורה, she will get crunchified. או שאת יכולה לנסות לתקוף אותו עם רקלס רגיל. כן, היא גם נחשבת restrained. כן, אבל אם היא תוקפת רקלס זה פשוט התקפה רגילה. היא blinded ו-restrained, דרך אגב. כן, זה עדיין יהיה רגיל. עדיין התקפה רגילה. כן. אז לבחירה שלך, אם את רוצה לנסות להוריד אותו מהר או לנסות... רגע, זה המשמעות של הדבר השני ששלחת. מה? שלחת מתי עם גולף, שתראה. לשלוח עם גולף, אוקיי. זה. זה עם גולף. אוקיי. זה 2D8, החמש האדום. אז זה לא משפיע עליי כי אני לא צריכה לראות אותו משהו, אני פשוט בפנים תוקפת אותו ככה. כן, אבל את גם, את לא בדיוק רואה על מה את מכוונת ואת מוחזקת בין העצמות שמורחות אותך, אז בעיקרון זה בחיסרון. אז צריך לעשות רקלס כדי שזה יהיה ברגיל. זהו, אם את תוקפת רקלס אז פשוט זה יהיה התקפה רגילה. הבנתי, אז אני תוקפת רקלס. אוקיי, גו. יא, דל דו את. לא, רגע. כן, סליחה, כן. הראשון זה 32. כן, דל דו את. וזה עוד 20. זה עוד 20. זה 52, זה הכל. זה פגע משהו? כן. אני חושב שאנחנו רואים ככה מבפנים כזה את ניזנה כך, כרך, כרך, ואז אנחנו עושים קצת סוג של דפטר פילד החוצה, מסתכלים על הערימת עצמות שמחזיקה את אבריל כזה, כולם ככה מסתכלים מה הולך לקרות שם, פתאום רואים ככה עצמות פשש לפה ועצמות פשש לשם. כן, ואני כזה הכל בשליטה, כמו שאתם רואים. אבל בתורך, תגלגל לי קון סייב. תגלגל לי קון סייב. כי זה לא מספיק להרוג אותו 52. נכשלת וחוטפת 7 פירסינג דמג'. וואו, עם פלוס 8 יוציא 10. שיוריד כמה שהוא רוצה. 3. אז הוא ימשיך לנסות למעוך אותך מבפנים, וזה ביתרון. אז הראשון זה 29 שיורד ל-14, והשני יורד ל-7. אז זה... סך הכל 21? 3 ועוד 14 ועוד 7. זה, יש, אפשר לצעוק מדיק, אבל זה יצא לזה מידי. כן, משהו כזה. טוב מידי. יפ. אוקיי, מידי רצה בכל המהירות שיש לה, מגיע לפה. יש לה עוד קצת. ועוד קצת. ואז מה זה? יש לה עוד אחד. ורצה עוד אחד לפה. זה כבר אלה פה. בונוס אקשן. I will do this. I
will do this. You will also do that. What will you do? No, we didn't. What? Yes, he did. No. And you don't know anything. Just do what I did, bro. היא תופסת ארבע אבנים ו... פלונג, הם עם חולות. היה בלו סטונס. לא, תופסת. קלע ומסובבת קלע. אוו. Use your spellcasting ability. זה עדיין spell attack, אבל זה עדיין נפלא. כן, זה magic and bludgeoning. ההיט שלי בלי הספל attack הוא יותר טוב. זה spell attack. הספל אטק שלי? הוא פלוס 6? איך יש לך ספל אטק לצא גרוע? יש לך פלוס ספל אטק טוב. יש לך פלוס 6. זה לא משהו כך, שאתה צריך לגלל נמוך. כל כך טוב. ואני עושה ככה כאילו, אם מישהו רוצה סטון שיקח מיד כי... כזה אני סקרת. שיר. עדיין חושבת שנזדלה תעשה משהו מטומטם, היא תעשה רדיאקשן לאלדריץ' פלאסט על היצור הזה אחרי שנזדלה עושה את השטות שלו. אוקיי, יש לך עוד... והיא תגיד למלודי, את לא מתחבאת מספיק טוב, נסי שוב. יש לך עוד תור אחד על דורגוס ברס? זה התור האחרון שלנו? לא, הסתיים, לא? לא, יש לך את התור האחרון. קיירו, אם אתה תוקף עם הפאבל שלי, אתה מקבל פלוס 2 נוסף. כן, כן, אני ראיתי. רגע, רגע, תנו לאלון. אין טעם לעשות את זה כי בפנים, אז... תולד דד, אוו! That's a nice telling right there. Nice telling right here. הוא הצליח. איי, איי, המס לא היה מספיק גבוה. עוד שאלה מעניין לגבי הדראו אליט ווריור. הם לא כאלו חזקים. נכון. העיקר להגיד שהם אליטה עלי. אז נראה לי שבאמת הדבר... הדבר הכי טוב שיכולה לעשות... הדבר הכי טוב שיכולה לעשות זה באמת... go over there and hack at it. השני מחטיא. אבל הראשון עושה קצת נזק. שניהם פוגעים. כן, אבל זה מה שלי הפסיקו לעבוד. יופי, בוא נראה אם מקשיבה להיגיון ותלך לאחור אחרי זה. שני המכות האלו מרסקות את מה שנשאר מהרמת עצמות, ואנחנו רואים את אבריל יוצאת on her last bits of rage מהרמת עצמות, ואיבדנו את אלה? המצלמה שלי הפסיקה לעבוד. המצלמה שלה כאילו התנתקה או משהו. זה ממש מוזר. לא, היא אומרת פשוט שהמצלמה שלה לא עובדת. אז אני מניח שאתם רואים ככה את השני מכות האחרונות והרמת עצמות קורסת ואבריל ואחרי כמה שניות של שטק מתוח, אבריל כזה אהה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 ה אברי קצת איזה ראש או שניים נמוך מניזנה וכזה הבאת לה ניזנה והדרום אומרת לה You have some bone on your there. אני מביאה לה כזה צ'פחה של עשית עבודה טובה היום בגב כזה כן, נמוך מדי אבל בסדר כן טוב זה בגב התחתון יותר כן בוריאל, איפה אתה? אפס האם אברוס עדיין מרחף באוויר או שהוא כבר ירד למטה? אני נשאר עם קיירו. אז אתם לוקחים את ניזנה? שיר בתחתית. לא, היא מסמנת לקיירו ואברוס. ואז הם יורדים? לא. אוקיי, אני יורד. לא, תראה, בוא נדבר. אני לא סומך עליה, היא רוצה להרביץ לי נראה לי. היא יודעת שאנחנו נשבור אותה. הכל בסדר. פיין, אם היא מתחילה אבל להרביץ לי אני הורג אותו. אז אתם יורדים, היא כזה ניגשת איפה שאברוס יושב על המטה ומסתכלת עליו כזה הוא כנראה במעבדה הסודית שלו. נהדר, איפה המעבדה הסודית שלו, את יודעת? אין לי מושג. כרגיל מלאת
עזרה. אני שמח מישהו מכם יודע? מי, אוקיי, מישהו מכם יודע? אחד מהאחרים יודע? שנייה רגע, לפני שאנחנו מחפשים את המעבדה הסודית שלו, אולי קודם שמישהו ייתן קצת כמה good berries לאבריל? אנחנו נטפל גם בזה, אל תדאג. אני לא דואג. כן, אני בסדר. אני מסתכל על אבריל, כולה חתכים. שנייה, יואל, שני הרימות הקלטרופס שהיו שם כבר משומשות. הם נדבקו לרגליים של הבונפיילס. אבל זה דוקרנים, למה דוקרנים נהרסים כשדורכים עליהם? אין, זה כבר אי אפשר לאסוף חזרה כמות יעילה. אוקיי. טוב, רגע, תן לי רגע, סליחה איתה. אוקיי. מישהו מכם יודע איפה זה? אנחנו יודעים שזה פשוט צפון מכאן. אם אתה יכול לחיות עוד אחד מאיתנו זה מאוד יעזור לקרב מול מויראל. טוב, אתם לא כל כך יעילים, במיוחד לא כשאתם משתמשים ברעל. אני פשוט במחשבה אומר לכם, כי אפילו לין את החוסר טקט שיש לשיר 0 כפול 2 זה עדיין 0. אתה רואה שהיא מצמצמת עיניים לכיוונך כזה? זה במחשבה, היא לא יכולה. היא שמעה את המחשבה? זה היה מחשבה? אוקיי. כן, זה היה מחשבה, אני אמרתי. אני רוצה לומר את הדבוקה שאמרת על זה, לי אין את חוסר הטקט שיש לשיר לפני שאמרת דבר כזה. מידנייט עובד ליד ניזנה, מושך אליו בסוויצ'רט כזה, במיד. כן, זה חוסר טקט להגיד לזה. Which one? היא רואה שנשארו שניים עומדים. היא מסתכלת... אני לא יכולה לבחור. ברור שאת יכולה. אתה רוצה שאנחנו נעזור לך לבחור? מידנייט שולפת מטבע, שמה מאחורי הזה ומצביע על היד כל אחד. רגע, עצרו. איזנה, את יודעת מי זו האלפית ממרוגזן שנמצאת שם והיא מצביעה בחדר הסודי מימית? לא, יש שם אלפית? כן, אלפית אפלה. בואי תדברי איתה, תראי ואת מזהה אותה, אולי היא תוכל לעזור טוב יותר מהחברים שלך. אותם אחרי זה אפשר לשחרר מקסימום עם עסקה בה, עם עסקה מסוימת איתה. דיברתם איתה כבר? כן. מה היא אמרה? היא ממרו בזן, כי היא ממרו בזן. ושהיא רוצה את ה... שנלך להגיד משהו לאהוב שלה. איפה מצאתם פה? בואי. איך אמרתם קוראים לו? אני לא זוכר, זה לא מספיק חשוב, אולי אמרו סביבה. שיר זה לא ממש רחוק. זה מטר מפה, בואי תעלי עליו את התה שלא תתחיל בתוך הגולגלות. אבריל, את בטוחה שאת לא רוצה להתרפא לפני הקרב הבא, הקרב הבא הולך להיות קשה. כן, היא ככה, היא ניגשת לפה ורואה, היא ניגשת לפה ורואה ברמת הגולגלות. אני לא רוצה לחשוב על זה. והיא מנסה לעלות חזרה למטה התה של שיר. שיר מאפשרת לה. איך אמרת מרוס? זרקסין. זה השם שלה. היא מנגעגעת לדרנל? ושיר... וואט? מה אנחנו עושים בקיר הזה? דרנל נשמע לי יותר הגיוני. שיר עוקבת אחרי ההוראות של צל, איך פותחים את זה. הנה. מה המצב באמת של הברברית שלנו? אז ניזנה נכנסת אימא, מסתכלת על זה ואת רואה כאן, הבעל קצת לא מבינה על הפרצוף שלה כזה? מה? היא מדברת אנדר קומן ואלפי. כן, ציפיתי לזה. שנייה. אם את יכולה לעשות את העסקה או להבין בכלל אם זה... איפה נמצא האהוב שלה, והיא בסך נדע להגיע לשם? אוקיי, אז היא מחליפה כמה מילים, כמה סיבובים באלפית עם האישה הזאת, די חוזר, הפסל די חוזר על אותו מנטרה, וכשהיא אומרת לניזנה פשוט לגעת בה, פשוט להתקרב, אז... לא. אז ניזנה מסתכלת על שיר כזה, מישהו מכם ניסה את זה? היא אמרה שזה אמור לשגר אותנו לאיפה שהאהוב שלה, אז אנחנו מעדיפים לחכות אחרי שנסיים עם מוירל כדי לעשות את זה. זה מסוכן? עדיף לא לעשות את זה סתם? אני לא מאמינה שזה יהיה מסוכן, אבל אני כן מבינה את הדחיפות. יאללה.
לשיר תסגור את ה... היא נוגעת בפסל? לא. אוקיי. תפקו קצת בריז ל... היה פה... יש למישהו מקום? יש לי 70, בשביל לרפות אותה זה 35 בריז, זה חצי ממה שיש לי. זה שווה את זה. ותחזיר עצמך את הכסף ממש שלו. לא, אל תתפסו עליי ככה הרבה. תהיי בשקט ותוכלי. אבריל מבלה כמה דקות במשנוש. עדיף שתהיי בריאה, החיים שלך שווים יותר. לא, החיים שלך לא שווים יותר. לא, לא. מבחינה סטטיסטית אתה צודק. לא, לא, אני אוהבת את מה שהוא אמר. אוקיי, אני אמרת רגע ומסתובב. אוקיי, תביני רגע. החיים שלך קודם כל לא שווים יותר, אבל הוא אוהב לשקר, אבל אני אגיד לך את האמת כמו שהיא, איך שהיא, אוקיי? האמת היא כזאת, הבריז האלה לקרב, לריפוי, הם לא מאוד טובים, הם מחזירים מעט מאוד חיים, עדיף לאכול אותם כי יחזור לחיים מלאים, הם לא דרך להתרפא בקרב, את מבינה? מי די מסתכלת עליך? אמא שלך שווים יותר פחות. אוקיי, בכל מקרה, פשוט תאכלי את הבריז, זה חשוב לנו שתהיי בריאה לקרב, בשבילנו בעיקר, וגם קצת בשבילך. אוקיי. לא רגע חשבתי שאתה נחמד, בסדר, כן. אוקיי, רק היה חשוב להגיד את זה, שלא תאכלי. כן, שלא תטעי שהוא באמת נחמד. בואו נמשיך, אנחנו מבזבזים אור מהרע. שיר שאת נמזנה, תגידי, את רוצה לדעת למה אני אומרת שאת לא תהיי כל כך יעילה נגד מוירל? למה? רגע, שנייה. תני לי טיפה מהרעל שלך. ניזנה, תזיז את ה... בוני אס אובר היל אין... היא מדברת עם שיר בינתיים. טוב, אז אנחנו לא... תני לי קצת מהרעל שלך. למה? אני רוצה להדגים לך מה כנראה יקרה למוירל עם הרעל. היא שולפת מבחנה... עם נוזל ירקק בפנים. זה גם מרעיל כשבולעים את זה? לא, זה לחדור דרך מחזור הדם. טוב, נורי. היא עושה פטר קטן משיק ביד שלה. תשפכי את זה לפה, תראי כמה זה יעיל. כשבולעים את זה זה מור גם נגיע. אוקיי, אז היא ניגשת לפה ומטפטפת לך טיפה לתוך האור הפתוח. את רואה את זה פועל? את יכולה לטפטף את הכל. אני צריכה את זה בשביל הנשקים שלי. אני כן, אבל זה לא פועל עליי, למה שזה יפעל כמו מוירל? רגע, למה זה לא פועל עלייך? הפריפת הפרופגן פויזן. תזכיר לי מה עושה? אימיוניטי לפויזן ופויזן קונדיצ'ן. אוקיי, אז... את מבינה, אם זה לא עושה לי כלום, למה שזה יעשה משהו על מוירל? שנייה... היא מסתכלת עלייך ככה, יש לך איזשהו טריק. אני מכירה אתכם, יש כל כן, אחד... יש לי הגנות קסומות מרעל. למה את חושבת שלקוסם חזק ומשוגע כמו מוירל אין? במיוחד שהוא יכול להזריק רעל עם הזנב שלו. אבל שיר, את מסכימה איתי שזה... יכול להיות שאת צודקת, אבל זה לא מזיק שהיא תוסיף את הרעל. זה לא מזיק, אבל זה כן אומר שעדיף שתהיה במקום בטוח ותנסה להתרכז על פרי פייר עליו. בסדר, אני אתחיל עם פרי פייר ואני רוצה להרביץ לו. אוקיי, תראה, לא, אבל ממקום בטוח, הוא מהיר ויכול להוריד את זה. אוקיי, תקשיבי רגע, ניזנה, אני רוצה להגיד לך את זה בצורה הכי נכבדה שאפשר. השיטה שאת תוכלי לעזור לנו אחרי ובקרב זה אם תטילי עליו פרי פייר ותברכי למקום בטוח כדי שאנחנו נוכל לסיים אותו. כל מה שאת צריכה לעשות זה לרצות פרי פייר ולברוח. האם את חושבת שאת יכולה לעמוד במשימה הזאת? אני ארגיש יותר טוב ממני גם... אנסה להרוג אותו תוך כדי אחרי מה שעושה לכל החברים שלי, אני לא משאיר אתכם לבד ואני לא בורחת. עם כל הכבוד, ההרגשה שלך לא אכפת לאף אחד מאיתנו. מה שאכפת לנו... מי אכפת? תודה, אני תסתכל במידות. אבל זה לא רלוונטי בעניין של קרב. אוקיי. אבל בוערת באש הברברית, תנו לה. אבריל אומרת... אבריל, חצי בוודא שאיר... ואתה רואי לך את ניזנה לקחת כמה צעדים לאחור? אתה רואה ככה ניזנה, אני אקח כמה צעדים לאחור ליד אבריל ככה, מניחה ליד על העורף כזה, היא מבינה אותי? אני
אבל אני חושבת שאברין יכולה להיות בתוך כבשן בזמן שאת לא יכולה. מה הקשר? היא גם אתה? So what? אוקיי, אוקיי, בכל מקרה תראי, אנחנו, אני חושב, ניזנה שאת קצת קבועה טובה ודי חייבת לנו. בלעדינו היית נשארת כמו חברים שלך. לא, אני אגיד לך בדיוק כמה היא חייבת לנו, 100 מטבעות זהב. אוקיי, את חייבת לנו 100 מטבעות זהב, ובלעדינו היית ממשיכה להיות קישוט גינה, אז אני במקומך הייתי עושה מה שהאנשים הנחמדים שהצילו אותך מציעים. רגע, אני לא מבינה. מה הקשר לנומים ולניזנה? אוקיי, תתעלמי רגע מהם. את מבינה אותי, ניזנה? אולי יש כמה נומים שהיו פעם אבן? אוקיי, תתעלמי גם מהם. לא, כל הנומים היו אבן. אני חושב שאני יכול לשכנע את הכהנת לשלם את המאה, אם זה אומר שהחזרתם את אחת הלוחמות שלה? אבל, אוקיי, מעולה, אבל כדי שלחזיר את אחת הלוחמות שלה, אנחנו צריכים שתהיה מוגנת בקרב ולא תמותי, כדי שתעשות את זה, את מטילה פרי פייר ובורחת. יש בינינו הבנה. אם אני אמות לטובת השאר, לטובת הבית שלי, זה רק כבוד. אבל... אני פנאטי דתית. מי נהיה? זה לא מאוד מועיל. קיירו, היא לא מבינה שהיא תמות לשווא, קוב לטובת הבית שלה. מי נהיה צמה את היד על קיירו בסדר? פיי, אוקיי, בסדר גמור. אם את מתעקשת למות, אז תמותי. אבל שתדעי לך שאם את הופכת עוד פעם לפסל, אנחנו לא מבזבזים עלייך עוד זהב. מבינה את זה? אני לא מתעקשת למות, אבל למות לטובת הבית וכחדת איום כמו היצור המכוער הזה רק יביא לי ולאחיותיי כבוד. מעולה, מעולה. אני בטוח שאת יכולה ללכת למכולת עם הכבוד הזה. בואו נמשיך. מיניין, מה עם התייל? פנאטיות! ייי! בזמן שקיירו מתחיל ללכת להסתובב אחורה, היא כזה, למה מכולת? יש לנו פטריות, זה מספיק. בסדר. ניזנה, תביני, אני מכירה את הנתיב של הנשמות. כולם בערך אותו דבר שם, רק המקום שהם הולכים שונה. המקום היחיד שבו כבוד לתהילה רלוונטי זה לחיים. אם את מתה זה לא קיים. לא נכון. לא נכון, את זה... נשמה שהולכת לנין הלס היא אותו כמו נשמה שהולכת לסלסטיה וכולם יודעים. אוקיי, אוקיי, בואו לא ננהל את זה. הם נראים אותו דבר. אוקיי, בואו לא ננהל את זה. חבר'ה, היינו פה, אנחנו, זה לא עוזר לחזור לפה, היינו פה. אבל אולי נמצא את הפתח למעבירה הסודית שלו. רגע, היית פה בכל המקומות? כן. ולא מצאתם שום דבר, שום כניסה, שום חור בתקרה או משהו, ואתה רק מסתכלת למעלה לחפש חורים בתקרה? לא, אבל אני מתחיל לעבור ולחפש, כן. לא, אני מתחיל לעבור, כן, נתחיל לעבור על הקירות, על הזה, אנחנו שומעים משהו, יודעים משהו. עבור עושה גלגל אינבסטיגיישן. האם הוא עושה זה באדוונטג' וכולם עוזרים לו ברמה עקרונית? לא, יש לי איתה משקפת, אני יכול בגלל ככה, זה 16 לא עוזר, נכון? שיר תחפש עם מלודי את כל המקום, דרך הידיים של מלודי, כי היא לא סומכת על עצמה למצוא דברים. לאיזה כיוון אברוס הולך? ימינה. נתחיל למינה ואז אני אחזור שמאלה. אוקיי, לאן מלודי הולך? זה נראה חשוד, אז אני אתחיל משמאל דקה. יש לי הצעה מסוימת, לפני שנתחיל לטייל בכל המבוך. אם אתם שומעים שנייה? כן. למה יש שני ענקי אלפים מעוותים שומרים על קיר? האמת אולי כדאי שנתחיל שם, יש בזה משהו, אני חושב שניסינו לחפש שם משהו ולא מצאים. רגע, אז אברוס לא מחפש? הוא עושה כן חיפוש כללי כדי לראות אם יש, כן, הוא כן עושה חיפוש. אז כולם ככה, רגע. היה שם היכל גדול בקיר, למה הם שמרו על זה? בזמן שאברוס ככה עובר על הקירות אני זוכר שחיפשנו גם שם כי זה לא היה, כי זה היה מוזר לנו מלכתחילה הדבר הזה, אבל לא... ושנייה? אני מנסה להעביר את כולם. כן, כולם ככה הולכים לפה ואברוס עובר פה עם הלפיד שלו, מחטט עד שהוא פשוט ככה נוגע, ואז אחת המראות השבורות אתה נוגע בקיר שמאחוריה והוא כזה מסתובב על ציר. חבר'ה, מצאתי משהו. אוקיי, בואו, בואו.
איפה... אוקיי, אוקיי, עם אברוס תחזור על המטטה ובוא נהיה מוכנים לקראת ה... אוקיי, אוקיי, רגע, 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 מלודי יכולה לראות דברים בלתי נראים, זוזו. אוקיי. אני שומעת, אבל זה אותו דבר, ומלודי בסטלף תעוך לפה לנסות לראות אם יש משהו בלתי. ואז היא תעוף גם טיפה לפה לראות אם יש משהו בלתי נראה. ואז שיר תגיד, לא, היא לא רואה משהו בלתי נראה בכניסה הראשונה, טוב. אוקיי, יאללה. אברוס על המטטה שלי. רגע, הבליינד סייד של מלודי הוא 60 פיט? כן, זה הטלף זה משהו עם הרבה בליינד סייד. אוקיי, אז כשאתה שולח אותה מעבר לפינה, היא אומרת שיש שלד עומד באמצע המסדרון, והוא נראה, הוא שלד, הוא לבוש בגלימה שחורה, ונראה שאין לו יד אחת, אבל ביד השנייה הוא מחזיק איזשהו משהו כמו מטה, וברגע שכולכם מופיעים כבר, הוא פשוט מצביע עם המטה לכיוונכם, וכזה עושה כל מיני תנועות, אבל שום דבר לא קורה. חברים, בואו נתרחק ממנו. צד שני. לעשות את זה חכם, זה להביא לה מלודי לבדוק, ואז אם רואים אויב להתגנב בשקט ולתקוף אותו בהפתעה. רק דמיינו אותו עם מטה במקום חרב כזה. אז שיר שולחת את מלודי לפינה לנסות להסתתר, והיא תגיד, אוקיי, עכשיו כולנו, בואו ננסה להפתיע אותו. נהיה בשקט, נספור עוד שלוש בלב, ונצא ביחד להפציץ אותו וכל מה שיש לנו. נספור על שלוש בראש. רגע, שנייה. ניזן לא תשמע את מה שאנחנו חושבים בראש, היא לא בקשרת טלפאטית. זה ככה. שנייה רגע, מידנייט. המג'יק סטון שהטלת קודם, זה קנטריפ, נכון? כן. את יכולה ל... מעולה, אני לוקח שלוש אבנים, משאיר לה שלוש אבנים. אני חושב שאני יכול להחזיק רק שלוש אבנים, אני לא יכול לעשות... כן, זה רק שלוש אבנים. אוקיי, אז כמה אבנים אתה מבין? אני לא צריכה את ה... מעולה, אז לוקח את השלושה אבנים. זה די, מה שהיא יכולה לעשות, פשוט ככה להרים שלוש חתיכות זכוכית מאיימות מיוחד, וכזה, ואתה רואה שהן מתחילות לזהור בכחול, בבקשה. אתה רואה, אדום, כחול וירוק. וזה די כזה, זה די כזה, רק תחשוב, אתה רוצה לפגוע, והקסם שלי כבר ינחה לזה. אוקיי, מעולה. אז אני לוקח את האבנים, ואני מוכן. אוקיי, מה אתה עושה? אני מכין טולדדד. אוקיי, אז כולנו עומדים... אנחנו מתכננים אמבוש, לעשות סטלף ולקפוץ עליו. אנחנו רוצים לתקוף כולם בבת אחת. זהו, העניין הוא שקודם נכנסתם לתוך המסדרון, ואז הוא ראה אתכם, ועשה מין כל מיני תנועות עם המטה, ואז אתם חזרה למסדרון, ולפי מה שמלדי רואה הוא פשוט הפסיק, וזה כזה מסתכל שם, מה שמסתובבים מסתכל, די מחזיק את המטה שלו ביד אחת הטובה. שיר אומרת, מלודי אומרת שיש לו זיכרון לטווח קצר, זה בסדר, לא צריך לראות אותנו. שתיהן לא מאוד חכמות, זה בסדר, זה הגיוני. אז קיירו רוצה פשוט ככה לעשות כזה, out of cover! מועי לגמרי. אוקיי, גלגל עם פלוס 6. רגע, מה לגלגל? התקפה עם פלוס 6? כן. לא התקפה עם פלוס 10? אם הוא יוצא עם המטטה, גם אני רואה את הייצור הזה? שנייה, אני זורק אבל את האבנים שמידנייט הביאה לי. זה פלוס 6. והאבנים שהביאה זה פלוס המג'יק אטאק ספל מודיפייר. שזה פלוס 6 שלה. שזה 6. זה פלוס, זה שלה, לא שלי? זה לא עבור... טוב, אוקיי. ממוצע, האבנים שלה והרוגטקה שלך עושים אותו נזק. לא, אתם טועים. אבל יש לה פוטנציאל לנזק גבוה יותר. אתם טועים. כן, זה הבדל בין D6 ל-D4 זה אחד נזק ממוצע. זה לא מה אני אומר, ממוצע זה אותו דבר. 17. 17 פוגע, גלגל תכנס על קוף 6 הזה. מה הפלוס? 3? פלוס 2. 2? זה פחות אפילו מהפלוס של הדקס שלי, לדקס שלי יש פלוס 3. באמת רק פלוס 2? זה למה אמרתי, זה אותו נזק ממוצע. כן, תכלס. גלגל את הנזק שוב. תעשה אותו תקפה, תעשה אותו תקפה. תכלס, עדיף כבר את שלי. תגלגל את התקפה שוב. לגלגל את התקפה שוב, אוקיי. כן, זה כזה, אתה יוצא החוצה, הוא כזה מכוון את המטה לכיוונך,
ואז אתה... ואתה רואה שזה פשוט נתקע לו ככה במרכז הגולגולה כזה, ואז הוא כזה, ואז הוא מכוון את המטה עליך שוב, והאבן השנייה שינק, והוא נופל לרצפה בערימת עצמות. ככה עושים את זה. לא הספקתי לעשות טולטד אפילו. אתה מקבל פלוס 2 לטאק, לא לדמג'. אתה מגלגל, טאקר adds your spellcasting ability modifier. נכון, סליחה, אתה מגלגל עם הפרופישנסי שלך, אבל עם האביליטי שלי. עם אביליטי שלו. אתה מקבל עוד פלוס 2 לתקיפה. אז אני עם ה-Your Spell... זהו, שזה לא משנה כי יש לכם אותו פרופישנסי. כן. אוקיי. אז באופן עקרוני זה כאילו פלוס כמה? פלוס 2. סך הכל הנזק? פלוס 2? כן. כן. טוב, אוקיי. אז גלגלתי בסדר את הנזק. 11 טוב, 11 פחות טוב, אבל בסדר. לא, כאילו, גלגלתי מה שהייתי אמור. זה מה זה. כן, זה הכוונה. מה אתם עושים? טוב, יאללה, בוא נתקדם. טוב, שיר תרצה לגלגל אינסייט לראות אם היא חושבת שהוא אינטליגנטי או לא. איך את מתכוונת לעשות אינסייט על ערימת עצמות? לראות, הוא מת, אוקיי. זה כבר לא אינטליגנטי. רגע, אבריל, לא רצינו לשלוח את האצור. לפי... זה טוב. מלודי לפני כולם כי היא רואה, את יודעת, בלתי נראים. אוקיי. אין משהו? יש מישהו? אתם עוברים את הסיבוב ואתם רואים קיר. בינתיים אתם רואים ככה ניזנה ניגשת ל... אחרי שכולכם עוברים, ניגשת לשלד הזה, מסתכלת עליו, לוקחת, מסתכלת על המטה, ושם אותו בתיק. היי כי קודם כל רצינו לוודא שאין פה עוד אויבים. כן, מבדים שאין אויבים ואז אתה בא ומתחיל לסתור. אני מבינה שאת לא רגילה למשימות של השמדה או לחימה אם את מתנהגת ככה, למרות שזה לא הגיע. כשמתקדמים, לוקחים את הנשקים של האויבים שלכם ואז ממשיכים. עצלים את כולם, לוקחים את הכל. לא, בסדר. אם... לא יודע איזה הסכם עשיתם, אבל אפשר לדבר על זה עם הכהנת אחר כך. ניזנה, תגידי לי, אין לך שום... הערכה בכלל זה שהצלנו את החיים שלך, היית בלעדי לא תחתוב, היית באמת, מאוד. מבינה את זה? לא, למה אתה מדבר? לא, תגידי, את רוצה שאנחנו נדע מלשבור את החברים של החפסלים שאת... שנייה. מידנייט עושה לך קרנץ' מספיק. תנו לה לענות, לא רוצה, רוצה שתענה. מידנייט מתקרבת לניזנה ואומרת לה, וונד. למה? תמורת המאה זהב שלה. גלגל? אני יותר גדח מאבן. גלגל פרסוויז'ן. מידנייט, למה? מידנייט, למה שזה יחסר... זה בטוח יעלה יותר ממעמד באוצר, אז... ועדיין היא לא אמורה גם לקחת את זה. אז טוב, למה? לא, גלגל פרסוויז'ן ביתרון. 26. היא ככה בוחנת אותך? זה הפרספשן. כן, פרסוויז'ן. מה הבונוס שלך לפרזוויז'ן, יואל? 24, תוריד 4. זה 5-10. מה? זה 22. היא ככה מסתכלת עלייך. אוקיי, that seems fair. והיא שולפת את המטה ומגישה אותו למידנייט. הוא נראה כמו משהו מגולף די בדיוק. הוא איזשהו עץ... כהה מאוד, עם אולי קצת גוונים של סגול או כחול, ויש לו בקצה המטה איזשהו קריסטל או אבן סגולה יפה, והוא נראה במצב די טוב. אתם רואים את מידנייט אוסף את השיער? סתם אתם רואים בתוך השיער? אני פשוט מסתכל על ניזנה במבט מאוד מזלזל ומבט של בוז לגמרי וממשיך קדימה. נראה שהיא מתעלמת לך לחלוטין. לא אצטער אם הפיירבולז יפגעו גם בה. ממש.
נדמה, הבנתי כבר שאתם הדראו לא חכמים או חזקים כמו השאדר קאי שאני מכירה. השאדר וואט? אבל... שאדר קאי, אלפים של צללים משרתים את מלכת האורבים. היא ככה דירתה קצת לאחור ומסתכלת עלייך. את לא במישור הלא נכון? לא כמו, אני באתי למישור הזה בכוונה. זה לא נכון, זה הייתי צריכה להגיע משם. מירן, איך אני, מה השם שאני כותב על המטה? המטה מחדר 2. מידנייט מסתכלת על הדראו. על שיר, על דראו, על השיר, זה לא משנה מישורים, טמטום יש בכל מקום, והוא הולכת. נכון שניזלם שאת הולכת עם אבריל. אבריל, שקי לי, אני מוקף את יצחון. אברוס, אתה רוצה... אוקיי, כן, אתה מסתכל על הקיר, מה הרעיון עם זה עכשיו? שזה אשליה, או שזה לצדית, זה מאוד פשוט. הנה, שיר מנסה לזרוק אבן דרך הקיר. איך אבן פוגע בקיר. אני רגע אעשה בדיקה על הקיר. זה לא אשליה. כן, אני שכחתי את הלפיד שלי איפשהו, אז אני הולך להביא אותו. כן, אז אברוס ככה עובר על הקיר, די בטוח שזה דלת סודית, ואז אתה רואים אותו ככה עובר, ואז כזה, או, הוא מין דוחף איזשהו חלק לקיר פנימה, מושך למעלה, ואז הדלת זזה הצידה. עבודה טובה, אברוס. מקום. אוקיי, בוא תעלה חזרה למטאטא, בוא נמשיך. או, רגע אחד. חכו. אני מסמן לכם חכו עוד לפני. וניזנה הזאת פשוט קופצת קדימה, כמו איזה... אתה רק ככה, יוצאת מהמסדרון, מסתכלת ימינה, ורואה מה שאמת נראה כמו פסל גדול מאוד של הכביש. כן, של הכביש. הדרך כלל התקרות פה הם 30 פיט מכאן ו... נהיה? כן, ויש פה שני פסלים בגובה של 20 פיט, אחד של עכביש עצום מאותר ויפה ועם מבריק שחור ובפסל השני הוא נראה כמו אל פיט אפלה יפהפייה גבוהה וזה נראה כאילו יש כל מיני עכבישים עליה בכל מיני מקומות, המון מהם כמעט מכסים אותה לגמרי, וזה נראה כאילו היא מסתכלת למטה על הכתף שלה על איזה אחד גדול מיוחד וכזה כאילו מפריחה לו נשיקה. אוקיי, וכשניסה לנסות החוצה היא עוצרת לרגע, מסתכלת על הפסלים וכזה, אתם רואים שהיא עוצרת רגע במין תפילה שקטה. אוקיי, אני רוצה להתגנב קצת קדימה, כי אני רואה שיש שם עוד משהו שנראה כמו עוד פסל באמת. אני מגנב קצת קדימה עד לכאן בשביל לתפוס מבט יותר טוב על השני. ואני לוחש לאברוס שאיתי על הספסל, על המטאטא מאחוריי כזה. הקסם שלך של להחיות פסלים עדיין מוכן, נכון? כן. אוקיי. יש שם כדור כחול מוזר? אנחנו אמורים לראות את כל זה? כן. או וואו, כן, אנחנו רואים מלא. אני רוצה לעשות זום אאוט. אני לא רואה כל כך... אני יכול להבין מה הכדור הזה לפי ארקנה או משהו? כן, אתם רואים שיש שם איזשהו משהו שמפיק אור. כן, זה בכוונה. אני חושב שאבריל, למרות שהיא לא רואה הרבה, עדיין רואה את הדבר הזה, מין פסל כזה שמחזיק אור. זה מצד הזה, זה נראה כמו החור של איזשהו עכביש. שמקדימה מחזיק קערה גדולה מאבן, הכל פה מאבן, רק הכביש גם מפוסל מאוד בדיוק ויש עליו איתורים בסגול, והוא מחזיק קערה גדולה, ובתוך הקערה יש איזשהו כדור סגול, סליחה, זה לא כדור סגול, זה להבות סגולות יוצאות מהקערה ומאירות את האזור. אברוס, שנתקדם קדימה ותבדוק את זה? לא, אני לא אוהבת את זה. אל תלכו. חברים, בואו קודם כל נלך לבדוק מה קורה פה. כן, אולי עדיף ש... זה לא נראה לי הזוז.
רגע, אבל אולי אפשר להשתמש במה שיש כאן, אתה לא חושב עברוס? נגיד אם יש כאן קסם... אני לא יודע, מה שבא לכם, אבל אני חושב שאולי... אולי קסם זה יקוף אתכם. אני חושב שזה מלכודת, אז... בוא נבין את גודל החדר ואז ניכנס לתוך המלכודת. אוקיי, בסדר גמור. אז בואו מצד שני קודם, נסתכל, ואז נראה מה קורה. מצד היא דלת! כן, אכן יש פה דלת. יש פה דלת! אוקיי, בואי נתקדם קצת קדימה לפני שנפתח אותה. רק כי זה משעשע אותי וזה מזכיר לי שמישהו יגלגל קוף שבע. אתם שומעים עוד קול כמו קריזה מהדהד בכל המסדרונות פה, כשאותו קול מוכר של הכהנת אומר לכם, פטרול 6, נא לחזור לקפטן זרס לקבל הוראות במיידי, תודה, וזה נגמר. אוקיי. ניזנה, כריזה שלכם? מישהו חפת לפיד שלו? לא, מכרון, היא לא תגיד תודה, אין לה שום סיבה להגיד תודה. ניזנה, הכריזה שלכם? כן, זה ההודעות שמגיעות דרך כל המבוך פה, דרך כל הקומה. אז אתם ממש מיידעים את האויב שלכם בפעילות הטקטיות שלכם. Very smart. You are very smart people. שום דבר שהיא אומרת לא נותן לו מידע שמסכן אותנו. טוב, שיר, את יכולה לקדם את מלודיה קצת קדימה, שתראה אם יש משהו בפיצול? כן, רק רציתי לחכות שתראה. יש פיצול ימינה, שנגמר בקיר מאוד מהר, ושמאל המסדרון ממשיך. אוקיי, יש בימין קיר, אולי יותר לצדי. אברוס רוצה לבדוק, אני יודע שאת אוהב לבדוק קירות. יש עוד דלת! טוב, קודם כל שיבדוק אם יש כאן דלת סודית. דברים סודיים תמיד מעניינים. גלגל אינבסטיגיישן. דלת סודית שמביאה אותנו מול מויראל. לא, אתה לא מצפה דלת סודית. אפילו עם 28? לא. לפחות אתה בטוח שזה... אתה בטוח שאת פה דלת סודית. טוב. אז סתם יש כאן באמפ במסדר... אז חברים, הדלת שלמעלה או הדלת שלמטה? אני מניח ששניהם מובילות לאותו המקום, אז בואו פשוט נסתכל את זאתי. תעשו רדי אקשן, תתכוננו לתקוף. האמת היא שיצא לי הדלת למטה, אבל בסדר. אוקיי, שבא לך. טוב, יאללה, למטה. יאללה, למטה. You live by the dice and you die by the dice. מנגנון קבלת החלטות בקבוצה הזאת הוא מאוד רנדומלי, אני חייב לציין. זה בערך כמו צהל, אין שום דבר מסודר, אי אפשר להפתיע את הכוחות האויב כי הם עצרו לצהריים. לא, לא, זה מה שהכי מופיע את כוחות האויב, ג'וי. בדיוק, למה? בדיוק, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים, איך האויב ידע? כן, אז... יש תוכניות! למה תכננו אותם? אנחנו לא יודעים כי לא עומדים מה... אז סקיירו, אתה בודק לנו את השדרת? כן, כן, אני מתחיל לחפש את הדרת. אני יורד מהמטטה ומתחזק. אני יורד מהמטטה ומתחזק. כן, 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 שו. כן. שיר עושה רדי אקשן לאלדריץ' אבריל! אבריל, אל תעמדי בקונוס הכדורי שהיא הולך לפגוע בנו. גוד פוינט! וככה ניסנה הלך להתחווה מאחורי הפינה פה. לא, לא, את יכולה לעמוד שם. היא הייתה ממש בסדר. אבל כשהם לא חצמים כמוכם, לא אומר שאתה צריך להתנהג ככה לכל הדרג. טוב, אני מתחיל להתעלם מהדבר הזה ולבדוק מלכודות. אוקיי, גלגל מלכודות. לא, זה סבבה. גלגל מלכודות. אוקיי. רגע, רגע, הוא לוקח פשוט קשת שמחוברת לקיר וזורק אותה לרצפה? אתה לא מוצא מלכודות על הדלת הזאת. נראה בטוח. אוקיי, נעולה בכלל? אתה לא רואה מנעול. אין מנעול? אתה לא רואה מנעול. בוא נפתח אותה עם מייג'ן. האם זה מהדלתות אבן שנראות כבדות וגדולות שנתקלנו בהם או זה דלת שאפשר לפתוח? אנחנו נצטרך את כולנו, מייג'ן לא צריך לפתוח את זה. אוקיי, בוא נדחוף את זה ביחד. יאללה. ומה עם הכל... אתה מתכוון אמבריל ושארה. זהו, כשכולם ככה נכנסים פנימה לתוך המסדרון, אז ניזנה שואל... כל השם עושים כאילו. כשכולם נכנסים לתוך המסדרון, אז ניזנה שואל אתכם, ומה עם הכדור אש? זה בסדר, סבדנו גרוע יותר. מי נעצור את זה פה? את צודקת, אני אתרחק קצת. בוא, בוא. מידנייט עומדת בקצה השני של הזה?
זה יגיע, סבלנות. דרך אגב, כדורי יש הם לא כל אלה חזקים, אפשר לשרוד כמה ברצף. רגע, מידנייט, את יכולה להפתור. לא חשוב. במיוחד עם הטיפלינג. אין בלתי נסיעה, את הכי חזקה מבינינו. אוקיי, אז איך זה אמור לעבוד? כי לא הבנתי למה ברחתם. מה, אני לבד? כן. לא, לא, זה הרבה יותר טוב מכולנו ביחד. ביחד אנחנו לא מגיעים לדבר שלך. זה מאוד פשוט. יש לנו כאילו, תהיו חברים. חברים, יש לנו כמה באטרי רם. וואו, היום אתם פשוט לא מספיקים. עדיין יש לנו באטרי רם, אני רק מזכיר. אוקיי, ואיך אתם רוצים לעשות את זה? כן, כן. גמד, כך. גמדה. אתה מתיר לה enhance ability con? סטרנט. מה זה? סטרנט נותן טמפ HP? לא, לא. זה מגלגל את זה אוטומטי. שהוא לא זורק את זה. בוסט סטרנט. The target has advantage on strength checks and his or her carry capacity doubles. אוקיי, איך אתם עושים את זה? היי, באתם. אבריל, את רוצה לפתוח את הדלת או שאת רוצה שנהיה לידך וכולנו נתפוצץ ביחד? מידנייט בא, עושה ככה, קופצת כי היא צריכה לקפוץ סיפה ועושה ככה ל... לאבריל וכזה, הו הו, ביי, ומסתדר חזרה. אז אני לבד עם שיר, תוחף את הדלת. עם בטלינג רם. עם בטלינג רם, אז תוסיפי 4 ובגלגלי ביתרון. כן, זה ביתרון. השיר שולחת מייג'ל לנסות לתחוף את הדלת פתח. לא שזה עוזר, אבל היא בנסה. רגע, את עושה זה לפני שאתם מפעילים את הבטלינג רם? כן, מייג'ל על הדלת שתוחפת והיא ככה. אוקיי, אז את שם את המייג'נט על הדלת, והדלת מתחילה לחרוק. זה לוקח את הזמן, כי המייג'נט חלשה, אבל הדלת לאט לאט נפתחת. הגזמנו, חברים. אז אני אפילו לא צריכה לנסות. טוב, יש לך את... כל עוד אני קונצנטריישן, לשעה קרובה את הדבר הזה. אז כן, אז אברית לך מסתכלת על הדלת, אברית לך מסתכלת על המייג'נט הקטנה, לאט לאט, בערך סנטימטר בדקה, אבל דוחפת את הדלת, ואז היא פשוט כזה... קרח! זה מה שקורה שאנחנו מנסים אובר על המידה לפני שבכלל ניסינו לפתוח. זה מגיע לנו. הם יודעים לאזן דלתות לפחות. כן, זה אפילו לא מסיבה. טוב, יאללה, מתקדמים. אבל רוצה, אתה איתי או לא איתי? תחליט. כן, כן, אני איתך, אני איתך. אוקיי. מה יש פה? כן, הנה הדלת השנייה, הם עובדות לאותו מקום. שיר בודקת גם עם הדלת הזו... או, כמה זה מפתיע. נפתחת בקלות. היא לא פותחת אותה, רק בודקת אם היא יכולה להיפתח בקלות. איך את בודקת את זה בלי לפתוח אותה? אם הניחת היה טיפה דוחפת, אם זה נדחף, פשוט מנסה לסגור את זה חזרה. כן, זה נפתח די בקלות. לא נורא בקלות, זה עדיין דלת גדולה מאבן, אבל היא נפתחת. טוב, גם הדלת השנייה מאוזנת. טוב, מרתק. אפשר לפתוח את הדלת הזאת? כן, תנסי לפתוח את הדלת הזאת. נראה מה קורה. איזה אתם רוצים? רגע, רגע, שנייה, את אבריל. ניזנה, תנסי לפתוח את הדלת הזאת. ומה עם הכדורש? לא, שום כדורש, לא יהיה... אין, כן, אין פה כלום, הוא לא מציב פה שום מלכודות. כן, אין כלום כי לא היה כלום, פשוט... נראה לי עדיף שגם אדם חזקה ומחוזקת קסומה תעשה את זה. את גם פחדנית בנוסף לכל, טוב לדעת. אתם רוצים לשמור על העברייה? לא, קיירו, עכשיו זה היה פלפט ספורסמנשיפ, שירו. אוקיי. זה לא ככה מתעסקים בספורט. בואו נתחיל את זה לאט לאט, Game is paused. אבריל דוחפת את הדלת הימנית. ונפתחת הלאה. מה שאתם רואים בפנים, אמרתי, game is paused. אמרתי, פאז. פאז! נו, שניכם, תפסיקו לזוז. לא נוגע. איפה הוורס נעלם לי? הוורס מאחוריי. אני לא רואה אותו. אבוי. אוקיי, עכשיו אני רואה אותו. אוקיי, אברי פותחת הדלת. מה שהיא רואה בפנים, לפחות על קצה גבול הראייה שלה, זה יצור גדול עם גוף של הקרב וגוף של בן אדם, אבל הוא לא מחזיק את החרב שלו עכשיו. את רואה גם ארבע שולחנות, את רואה שולחנות, שורה של שולחנות משני צדדים ממשיכים לתוך החשיכה, ואת יכולה כבר להריח פה את הריח של הריקבון ודברים שהיו מתים כבר הרבה זמן. על השולחנות עצמן את רואה כל מיני ניירות וכלים, מבחנות, כלי ניתוח, מה ש... השולחנות גם קצת נרכבים, הכל פה חלוד, יש בצד הצפוני מראה גדולה, בתוך מסגרת מאבן,
וכשאת פתחת דלת, היצור הגדול הזה מסתכל לכיוונך, ברוכים באים למעבדה שלי. ואז הוא לוקח איזשהו גליל נייר שנמצא על אחד השולחנות, ואני רוצה ש... כן, אני חושב שאבריל, תגלגל לי... מה הוא יכול לעשות? כן, עד שבע. אז בוא נגיד, קוף 4 פלוס 3. אני פשוט אומר, אין צחוק מרושע, די מאכזב. תן לי קוף 4 פלוס 3. שאומרת, אני מופתעת שהוא עדיין לא רוצה לדבר. 4, אוקיי. הוא שמע אותנו מהמסדרון כבר 4 דקות, צועקים מחוץ לחדר שלו. ועכשיו גלגלי לי קוף 51. קוף 51? מה זה הקופים המוזרים האלה? זה כנראה איזה מגילה הוא שאני מפעיל עליה. בסדר. זה הנחש. היא מגלגלת איזה מגילה הוא יצא. עוצמה, אחרי עוצמה את הלחש עצמו. אם זה עוצמה 1 אז זה דווקא טוב, כאילו אם זה עוצמה 4. לא, זה עוצמה 4. לא, אני אומר, אם זה עוצמה 4 זה יצא דווקא טוב שזה גלגול נמוך. 3. לא טוב, אז אני מגלגל. מה לא טוב? זה טוב. לא, לא, אני חושב שהגלגול הקודם היה טוב. לא, זה משהו לא יכול להטיל. כן, יכול להיות שיצא לו אור אוף פיורטי לדוגמה. כן. זה בדיוק מה שיצא דרך אגב. אז הוא מקריא משהו מהמגילה, ותוך כדי שהוא מקריא את זה מהמגילה, אתם רואים את המגילה מתחילה לעלות באש, ואני צריך לראות כמה זה, 60 feet long, 20 feet high. יש לי משהו לייצג את זה או שאני צריך לאלתר? מה זה? זה קורט? נראה לי פשוט נעשה את זה ככה. מה זה דון? הוא הטיל דון עלינו? מה הוא הטיל? דון? איך קוראים לך שזה? הוא הטיל עלינו טייני האט? לא, אם כבר... טייני האט יכול להיות מדהים. 60 פיט קון? כן. אוי, לא חידשנו את הרביביפיי שלנו ואת האט בדון. בדון. בבור. טיפשות. נכון, לא היה לנו זמן. נכון. חבל, היינו צריכים לעשות זה. אברוס מת סופית? שנייה. לא, אברוס לא מת לחלוטין. לא, לא, לא. הרביביפיי עדיין עובד, הטייני האט לא עובד. נכון, לא בזבזנו בסוף רביביפיי. 60 פיט לונג, כן, לא כתוב שהוא משתנה. וכל מי שנמצא בפנים, זאת אומרת מידנייט, אבריל וניזנה, תגלגלו דק סייב. צלחת ברברי, צריכה לגלגל מיטב. שחר? תשים לב? וואי, למה רצית שאני אשים לב? אוקיי. ה-DC שלו הוא 18, זאת אומרת שמידנט לא הצליחה. מידנט לא הצליחה. למה באדוונטג'? הוא השתמש באינספיריישן. אוקיי, אז מידנט גם הצליחה. מה שקורה זה... זה? אז כל מי שיצליח שזה כולם חוץ מחצי מזה שזה... 11? ו... I think you are currently on fire. למה רשום נעל במקום הסוג התקפה? למרות שזה די בטוח שזה fire. כי פשוט גלגלתי מהדף. כן, וכולכם כבר מרגישים את החום הזה לכיוון שלכם, ואז מגיע הצחוק המרושע הזה. והמגילה מתפזרת לחלוטין, ופה אנחנו נעצור להיום. אוקיי. וואי, אני כבר קיוויתי להרוג אותו, הוא פשוט מתחבא לנו, אבל לפחות אין לו את החרב. הוא עסוק, הוא לא מתחבא, הוא פשוט החליט שאנחנו לא מעניינים אותו, והלך לעבוד. אמרתי לכם שהוא... טוב, בסדר, תפסנו אותו לפחות לא מוכן. אתה מאוד משעשע אותי כרגע. אני בוערת ממש בפגישה המוכנה. איפה ה... זה שלי, נו, באמת, איפה האלטרנט פייג' טול? אתה רוצה
רוצה אינישיטיב או אתה... לא, אנחנו נעשה את זה בתור... בפעם הבאה. איפה אני שולט על הפייג' טול? ספיידר מייג', ספיידר מייג'. לא אתה ספיידר מייג'. ספיידר מייג'. היום על ריכוז. כן, אני יודע שהוא יותר הקרב, אבל אני מטפס על קירות. אה, נכון. או, רייט. קונסטריישן. שש עשרה יצליח. כן, בתור הבא אני מתאים לחש קונצנטריישן אחרת. אוקיי, האם אתם חושבים שלמישהו מגיע אינספיריישן לפי הרשימה הזאת? לא. למה? קונטריפס, גם סיליון. האמת שצר לי להגיד את זה כי אני לא אוהב שהוא מקבל אינספיריישן או שמישהו אחר מקבל אינספיריישן דף טוב, אבל נראה זה כן הרעיון ממש טוב. מה? השימוש בקולטריפס. קלטרופס. כן, כן, זה היה מגניב. כמה משפט יש לך? אז אני מוסיף לעצמי עוד אחד. כמובן. שחר סלינג. זהו, שחר סלינג התנגד לזה, אז אני לא רוצה לרשום את זה לטובתו. לטובתי, אני אוהב. לא, זה לא לטובתי בכלל. זה רק מראה את ההידרדרות שלי. זה מציאת פתרון לבעיה. עוד מעט מה, אני אלחם עם כאילו תשורת? פתרון שרלוונטי רק לכדי צורים שבורנה בלבלג'נינג, כי אחרת חץ מהחיים דלדריץ' פלאס יותר יעיל. ומג'יק סטון, גם פתרון נהדר לצורים עם בעיות עם בלג'נינג. כן, זה כבר לא נראה לי חצי, זה כבר נראה לי איזה 40% או משהו כזה. כן, זה בהחלט ירד מחצי. מה זה? זה בהחלט ירד את החצי. הסיכוי להיכשל ירד את זה מחצי. יש לי פה... הסיכוי להצליח. יש לי פה טיקר נחמד של מי שעדיין צופה יכול לראות שסופר מתי ואיך זה קורה. אוי, מה זה הדבר הזה? זה לימר. לא, זה סנאי נייר. שוגר גליידר. נכון, אמרת. אוקיי, on that bombshell, we shall now end. תודה לכל מי שצפה, אבל ראיתי שהיה קצת עליות בהתחלה, אז זה היה מאוד נחמד. בתקווה, במפגש הבא, נהרוג את הבוס. הלוואי. להתראות, לילה טוב. יש לנו יותר מדי מיניונים. הפעם יש לנו לפשים.